ערב טוב לכולם, ברוך השם סיימנו עכשיו את ההרצאה באנגלית, מקווה שנהניתם, עכשיו אנחנו מדברים קצת בעברית, גם ההרצאה הזאת הולכת להמון ישראלים בארץ, אז יש לכם זכות, נדבר כמעט שעה, זה כבר ילך למאות אלפי אנשים בארץ ובעולם, הרווחנו מצווה גדולה. אני רוצה לשאול שאלה בתחילת דבריי, ידוע לנו שלצערנו הרב, היום במציאות של העולם, לפחות 70% מהיהודים בעולם אינם שומרים שבת, אינם שומרים לא שומרים מצוות באופן כללי, פה ושם עושים, אבל באופן הכללי אינם שומרים מצוות. אבל כשמתבוננים ומדברים עם אנשים, הרוב המכריע של האנשים, לפחות 60-70, אפילו 80%, שאני רואה במשך 21 שנה שאני נפגש עם אנשים, כששואלים אותם, אתה מאמין שהתורה ניתנה על ידי בורא עולם לעם ישראל, על כל 100 איש לפחות 60, 70 או 80 אומרים בטח, ודאי, אין לי בכלל ספק. אז יש כאן שאלה שצריכים להבין, איך ייתכן שאדם יודע שיש ספר שניתן לעם שלו על ידי זה שברא את העולם, ומסתמה הוא גם שמע כבר מהדתיים במשך חייו שצריכים לשמור שבת וצריכים לאכול כשר ואסור להתחתן עם עמים אחרים וצריכים להיות ישרים וכל מיני דברים שהתורה מחייבת, גם זה החילונים יודעים, זה לא שהם לא יודעים, אפילו חילוני שלא קרא מעולם את התורה, הוא שומע בחדשות מדי פעם איזה מישהו אומר, הוא שומע אולי קצת בבית ספר, אולי יש לו איזה שכן דתי, אולי היה באיזה לוויה ודיברו דברי תורה באינטרנט, לפעמים הוא רואה איזה סרטון קצר בפייסבוק, זאת אומרת, הוא לא יכול להגיד, אני לא ידעתי שאסור לגנוב, לא ידעתי שצריכים לשמור שבת, לא ידעתי שאסור להתחתן עם גויה, לא יכול לומר כזה דבר, הוא יודע. עכשיו השאלה היא כזאת, אם אדם יודע, איך הוא יכול לחיות עם עצמו בלי שום פחד, בלי שום איסוס, ביודעין שזה שברא אותו, הוא מחיה אותו, וכל מה שיהיה לו או לא יהיה לו תלוי בו, איך אפשר להתעלם ממנו 70-80 שנה? זו השאלה. זה פשוט. כן? בואו נשמע, איך? קודם כל יש כאלה שאומרים, איש איש באמונתו יחיה, זה מה שהם באו בו. יפה. כל אחד האמונה שלו, אני מאמין בספר, אני מאמין שזה בא מהקדוש ברוך הוא, אבל כתוב פה שמור את יום השבת לקודשו. יותר מזה לא כתוב. לא כתוב את הרולס, אל לא תבערו אש בכל מושבותיכם, אש אני לא אדליק. שמעתי, מה אתה אומר? אני אומר שטוב לו בחיים איך שהוא חי, טוב לו, הוא רואה שהוא לא נענש בשום מקום, הוא אומר זה ככה, אף אחד עדיין לא חזר משום מקום. נכון. להגיד לי שזה אחרת. אני, איך שאני חי טוב לי, אני חי את המציאות כמו שהיא, וזה. אני אענה לשניכם, קודם כל לא כתוב איש, איש באמונתו יחיה, המצאה, כתוב צדיק באמונתו יחיה, זאת אומרת אתה רואה שיש הבדל גדול, איש זה גם צדיק גם רשע, צדיק זה דווקא הצדיק ומדובר על חיי נצח, צדיק מה שחבקוק אמר, צדיק באמונתו יחיה, מה שתביא את האדם לעולם הבא שזה חיי הנצח, זה בזכות האמונה בהשם וששמע בקולו, זה א', דבר שני, נתת דוגמה יפה מאוד, הם אומרים, הדתיים מפרשים את התורה איך שבא להם. סתם מגזימים. באמת, אני פה ושם קראתי קצת בתורה, ולא ראיתי שצריך את כל הדברים שהדתיים עושים. כמו שאתה אומר, כתוב רק שמור את יום השבת לקודשו, אני מקדש את השבת, עושה קצת קידוש, לא יודע מה, אני יודע מה, או שאפילו לפעמים הולך לבית הכנסת איזה רבע שעה, או שנח, לא עובד. בשבילי זה לקדש את השבת. אז א', זה שקר גמור מסיבה פשוטה. אני הייתי מאמין למה שאתה אמרת בתנאי אחד. אם כל החילונים לא היו מדליקים אש בשבת, אז הייתי מאמין לך. כי כתוב מפורש בתורה, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. לכן שחילוני בא ואומר לי, אתם מפרשים את התורה איך שבא לכם. מה אתה חושב שאכפת לקדוש ברוך הוא אם אני כותב בשבת? או אם אני תולה שערות? או אם אני כותב, או אם אני מדליק טלוויזיה, זה המצאות שלכם. זה לא אכפת לקדוש ברוך הוא. אז אני עונה לו, רגע. אז אתה אומר שאתה כן מאמין בהשם, ואתה כן מאמין שהתורה היא מהשם, רק אתה לא מאמין בפירוש הרבני של התורה. אומר, בדיוק, אתם מגזימים.
ואז אני מראה לו שכתוב, לא תבערו אש בכל מושבותיכם, ואני אומר לו, תגיד, אתה מעשן בשבת? כן. אתה מדליק אש? כן. אתה מחמם לעצמך מים, קפה, מדליק את האש? כן. אתה מדליק את המכונית? כן. כל פעם שאתה מניע את המכונית זה מיליון סיגריות. אתה יודע כמה אש יש לתוך המנוע כל פעם שאתה לוחץ על הגז? אז למה אתה שקרן? אם היית איש אמת, אתה אומר לי, אני שומר את התורה כמו שאני מבין. קודם כל, אז הוויכוח היה מתחיל מנקודה אחרת. קודם כל, הייתי מעריך אותך מאוד, כי אתה איש אמת, למרות שאין לך את האמת, אבל במונחים שלך אתה חושב שזו האמת, ואתה מוכן למות עבור האמת שלך, למשל כמו המוסלמים. כשאני רואה מוסלמי שמוכן להרוג את עצמו בשביל להרוג יהודים, או מוכן לפוצץ בניין עם עצמו ולהשאיר את הילדים שלו יתומים בגלל שהוא חושב בראש שלו שזו האמת, כי ככה שטפו לו את המוח, מצד אחד אני מתאהב אותו על זה שהוא רוצה חסר רגשות ואכזר וכו', מצד שאני אומר, אני אומר לעצמי, איך זה ייתכן שבן אדם מוכן למות עבור מה שהוא חושב שזה האמת? הרי אם יבואו אלינו בתור יהודים ויגידו, אתה מוכן למות על היהדות שלך, כמה מאיתנו יגידו כן? זה מפחיד למות, מה? אם יגידו לך עכשיו, תצטלב ותשתחווה לפסל, אם לא קורטים לך את הראש. כולם יגידו, תקרות לי את הראש, מה ישראל? הרבה ישברו. יגידו, מה אני אעשה? צלח לי, אני לא באמת רוצה להשתחוות לפסל, אני גם לא רוצה למות. יש לי תוכניות, יש לי ילדים, יש לך אישה, אני יודע מה, אנשים פוחדים. העובדה שהרבה יהודים היו אנוסים והכריחו אותם להתנצר. ועד היום מסכנים, הצאצאים שלהם גויים, הם לא יודעים שהם יהודים בכלל. ממילא, כשאתה רואה גוי שמוכן למות עבור האמת שלו, מצד אחד אתה מתאהב אותו על השטויות שהוא עושה, מצד שני זה מעורר השראה, אתה לא יכול להכחיש את זה. אבל בוא אני אגיד לך דבר אחד. ברגע שעכשיו החילוני בא ואומר לי, אני שומר את התורה כמו שאני מבין, כולכם מבינים שאין ויכוח על המשפט הזה, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. עכשיו יש חילונים מתחכמים, מה הם אומרים? רגע, רגע, חכה, אני אתן לך גם לזה תשובה. מה שכתוב שאסור לבאר אש ביום השבת, זה בגלל שבזמן שהתורה ניתנה לפני 3,300 שנה, היה עולם פרימיטיבי. אז כשאדם רצה להדליק אש, היה לוקח שני לבנים, ככה שני אבנים, משפשף אותם עד שיוצא איזה ניצוץ, אחרי 3/4 שעה יצא לו איזה ניצוץ, ושזה יתפוס בשמן ושזה ידליק. המעיים של האדם היו יוצאות עד שהוא מצליח לייצר אש. אז התורה רצתה שהאדם ינוח ביום שבת מעבודה, ממילא התורה אמרה לו לבאר אש, נכון? זה הרבה אומרים את התשובה הזאת. התשובה הזאת היא אין טיפשית יותר ממנה, זה מראה על בורות גמורה. למה? קודם כל בגלל שלא היה חשמל בימיהם, אז מה חשבת שכל פעם שאדם יצטרך אור הוא יבזבז שעתיים עכשיו לשפשף אבנים? מי הוא זה ואיזה הוא שיחשוב כזו סברה טיפשית? כיוון שלא היה חשמל, היה להם מדפים, ורואים במערות שמצאו, היו כוחים בפנים, היו שמים חביות עם שמן, והיה פתיליות, כל השבוע זה דולק, שזה מגיע לקראת הסוף, מביאים פח חדש, לוקחים עם כסם מהאש הקיימת, מדליקים את הפתיליות החדשות, מחליפים, שמים חדש ונגמר. אף פעם לא מדליקים אש חדשה, תמיד יש אש קיימת, כמו ביום טוב. כל הזמן האש קיימת, כי זה האור, אין אור בלי אש. אז למה לי לשפשף אבנים בזמן שיש לי 50 פתיליות דלוקות בבית כל הזמן? מה אני צריך סתם לעבוד בחינם? אז ממילא אף פעם לא היה מצב שאדם צריך לייצר אש חדשה בשבת. ואף על פי כן כתוב בתורה, לא תבערו אש בכל מושבותיכם, אפילו מאש קיימת. אדם לקח מאש קיימת והעביר לאש אחרת, חילל שבת. עונש מוות בתורה יש על זה. מחלל שבת, מות יומת, ונחרטה הנפש האם ישראל. אפילו לקח אש מפה והדליק כאן. אז בתורה 12 פעמים. מחלל שבת, אני מצטט לך. ספר פרק. בוא אני אגיד לך בדיוק. אני אגיד לך בדיוק את כל המקורות, בדיוק. מחלל שבת, מות יומת, ונחרטה הנפש האם ישראל. מה עוד כתוב? ושמרו בני ישראל את השבת... שומע, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ביני ובין בני ישראל, אותי לעולם. תודה, דרך אני אראה לך. ביני ובין בני ישראל, אותי לעולם, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. תשמע טוב.
שמות למד א' פסוק י' זה המקור. כן, ושמרתם את השבת, זה מקור דומה. כי קודש היא לכם, מחלליה, מי שיהפוך את השבת ליום חול, זה מחלל, זה בא מלשון חול, שהופך את השבת ליום חול. מחלליה מות יומת, כי כל העושה במלאכה ונחרטה הנפש ההיא מקרב עמיה. ושמרתם את השבת, כי קודש היא לכם, מחלליה מות יומת. בעוד מקור זה כתוב, 12 פעמים זה כתוב בשבת. מחלל שבת, מות יומת, שומע? ו... מה זה מות יומת? מסבירה התורה, מות בעולם הזה, יומת לעולם הבא. ואם אתה לא מאמין, המשך הפסוק מעיד, ונחרטה הנפש ההיא מישראל. אני קוראת את הנשמה של היהודי הזה מעם ישראל, הוא לא שייך יותר לעם שלי. לכן בשולחן ערוך, שזה ספר ההלכה היהודי, כתוב מפורש, בספר ההלכה היהודי, מחלל שבת, הרי הוא כגוי לכל דבר. כל מה שנוגע לגוי, נוגע אליו. הדין שלו 100% כגוי. הוא לא יכול להיות עד, הוא לא יכול להצטרף לשום טקס דתי, שום דבר שבקדושה הוא לא מצטרף, שהוא נפטר אסור לקבור אותו בבית קברות עם שומרי שבת, צריך לשים בינו לבינם גדר, מחיצה ביניהם. אם הוא מבקש הלוואה, אף על פי שאסור לחייב ריבית מיהודי, ממחלל שבת מותר לקחת, כי כתוב בתורה, ולגוי תשיך. מותר לקחת ריבית מגוי, כיוון שמחלל שבת מורד בקדוש ברוך הוא ולא שומר את האות, הוא הופך את עצמו מיהודי מלידה לגוי, עד שיחזור בתשובה. ההבדל בין גויים ליהודים, גוי ששומר שבת נשאר גוי. יהודי שמפסיק לחלל שבת, מתחיל לשמור שבת, הוא מיד חוזר לסטטוס שלו כיהודי. זה כל ההבדל. אבל באמת, עכשיו יבוא איזה מוחמד או איזה קריס, וישתחיל לשמור שבת כהלכתה, מחמיר את כל ההלכות, הוא עדיין מוחמד, הוא עדיין קריס, הוא לא יתגייר, הוא לא יתגייר. להפך, מי שלא יתגייר אסור לו לשמור שבת. גויים אסור להם לשמור שבת. זה כתוב במסכת סנהדרין עמוד נ"ח נ"ט. גוי ששבת, כוונה שובת בשבת, חייב מיטה, עד כדי כך. אסור לגויים לשמור שבת. אז אנחנו רואים פה דבר מאוד מעניין. קודם כל זה כתוב בתורה יותר פעמים מלא תרצח. דבר שני, העונש שכתוב בתורה למחלל שבת יותר גרוע מהעונש של רוצח. איך חילוני יכול להתעלם מכאלה אזהרות? אז אתה נתת כמה סברות והוא נתן סברה, תכף אני אענה גם לסברה שלו. אז אתה אמרת בגלל שהם מפרשים את זה לקדש. אז א', אתה הראיתי לך שכתוב מפורש לא לבאר אש, וזה בעצם החלק הכי קשה בשבת. ברגע שאתה אסור לך לנהוג במכונית, אסור לך להדליק מנורות, אסור לך לייצר חום, חשמל, אסור להדליק סיגריות וכו', אז זה כבר החלק הכי קשה בשבת. אז כל חילוני שאומר אני מפרש את התורה כמו שאני מבין, ממילא כבר כל מה שהחרדים עושים, 80% מהם הוא כבר חייב לפי התורה שבכתב. לפני שפותחים רמב״ם, שולחן ערוך, גמרא, תורה שבעל פה, רק מהתורה שבכתב, בתורה שבכתב כתוב שאסור לבאר אש ואסור לקחת חפצים מרשות לרשות. אסור להוציא מרשות הרבים לרשות היחיד, מרשות היחיד לרשות הרבים, אסור לשים דברים בכיסים שהולכים ברחובות. שני הדברים האלה כתובים בתורה ואף חילוני לא שומר את זה. ממילא אתה רואה שהטענות הן שקריות, כי אם החילוני היה אומר לו, בטח שאני דתי, אני דתי בדרך שלי. הנה, אני לא מדליק אש בשבת. בחיים אני לא מדליק אש. אני אפילו לא מדליק מנורה, כי אני יודע אם אני אחזיק את המנורה, אני אעלה באש. זה גוף חימום, זה לוהט, זה נדלק אש בתוך הפתיל. אני לא מדליק אור, ואני גם לא מניע את המכונית, ואני לא מדליק אש בתנור, ואני לא עושה את כל הדברים האלה. אז הייתי אומר לו, קודם כל, אני מסיר בפניך את הכובע, אתה איש אמת. רק מה, יש בעיה עם האמת שלך, היא חסרה. אין לך את כל התמונה, בוא נלמד אותך שלא תחשוב שישבו הרבנים הכי גדולים בהיסטוריה, כל התנאים הקדושים בגמרא וכל אלה, כל אלה שישבו בגמרא וכו', שלא תחשוב שהם היו משועממים וישבו ועשו ועידות איך להקשות את החיים לעם. הרי כתוב בתורה מפורש, לא תוסיפו על הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם ולא תגררו, כמו שאסור לגרוע אלא חייבים לקיים את כל מה שהשם אמר, אסור להוסיף. אז שואלים, למה אסור להוסיף? התורה אמרה, שב בסוכה 7 ימים, וביום השמיני זה שמיני עצרת. אני רוצה לשבת חודש בסוכה, להחמיר,
אני רוצה חודש לשבת בסוכה. אסור, עבירה. חודש תשב. אני רוצה לשים 5 פרשיות בתפילין, לא 4. בתורה כתוב 4 פרשיות לשים, אני רוצה לשים עוד איזה קטע מהתורה, עולה לי יותר כסף, מה? במקום $1,000 תפילין, שילמתי 1,300, כי הוא היה צריך לכתוב הסופר עוד פרשייה. פסול התפילין. אני רוצה לעשות כל מיני דברים יותר ממה שהשם ציווה. יש הרבה מהדברים שאסור. אז אתה רואה שהחרדים לא מחפשים להחמיר על עצמם, להפך. כל פוסק הלכה יגיד לך את אותו דבר. כוח דהתרה עדיפה, זה כלל בפסיקה. כל מקום שאפשר להקל, חייבים להקל. חייבים לחוס על כספו של הציבור. אם יש ספק אם הדבר כשר או לא כשר, אם יפסידו מזה הרבה כסף, זה הרבה בישלו הרבה אוכל, יש מסיבה, חתונה, יש בזה ספק. מספיק שמוצאים איזו שיטה שהיא מתירה את הדבר הזה, מיד חייבים להתיר. לא ישר אומרים פסול. אפילו במזוזות, לפעמים אתה מביא לסופר מזוזה ויש ספק. אז מה אתה חושב, ישר מותר לו להגיד פסול? מה פתאום, אדם שילם $70 למזוזה. חייבים לדון בכל השיטות אם אפשר להקל. למה? לא אוסרים, מה פתאום לאסור? ממילא אנחנו רואים שהרבה החילונים הם לא יודעים, הם חושבים שהחרדים משועממים, יושבים וממציאים לעצמם גזרות. זה לא נכון. כל מה שעושים עשו לפני 1,000 שנה, לפני 2,000 שנה, רואים בספרים שהרמב״ם שמר את זה, רואים שלפני 1,500 שנה, תקופת האמוראים, 1,600 שנה, האמוראים שמרו את זה, רואים בספרים של התנאים, שהתנאים שמרו את זה, רואים בתורה שמשה רבנו שמר את זה, ורואים גם בתורה שהמחלל שבת הראשון בהיסטוריה, כתוב עליו פרשה בתורה, שהיה אדם בשם צלופחד, היו לו כמה בנות צדיקות, צלופחד הזה היה מקושש עצים, משה הכניס אותו למאסר, הוא לא ידע מה לעשות איתו. התורה הייתה טריה, שמרו עם ישראל רק שבת אחת. שמרו שבת אחת, השבת השנייה צלופחד חילל, היה אוסף מקושש עצים. מקושש עצים! אתה רואה שבתורה שבכתב לא כתוב מפורש שאסור לקשש עצים. זה בא מהתורה שבעל פה, אבל רואים שמי שקושש עצים קיבל עונש מוות. הנה לך ראיה שדברים שלא כתובים בתורה שבכתב, לא כתובים, עדיין אסורים, כי משה הוריד את זה מהר סיני. אפילו שזה לא כתוב במפורש. ואיך יודעים? כי מה פתאום הורגים בן אדם שקושש עצים? לא כתוב בתורה שאסור לקושש עצים. זה בא מהתלמוד. זה משה הוריד בעל פה. רק בתורה כתוב 2 מלאכות. כל ה-39 כתובות במסכת שבת. רואים? מסכת שבת עמוד עין ג'. שם כתוב את המלאכות האסורות בשבת, 40 חסר אחת. אז מה רואים מכאן? שמשה לא ידע מה לעשות איתו לגבי העונש. השם אמר לו לסכול אותו, להוציא אותו להורג, למען שכולם יראו מה עונשו של מחלל שבת. וזה פסוק, זה פרשה שלמה בתורה. אי אפשר לבוא ולהכחיש. חוץ מזה רואים כמה מקומות בתורה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, תעשה כאשר הראתיך באר. זה לא כתוב בתורה מה הוא יראה לו. אבל אמר לו, תכין מנורה עכשיו לבית המקדש. איך? כמו שהראיתי לך בהר. למה לא כתוב בתורה איך? אז אתה רואה שיש אינפורמציה שהקדוש ברוך הוא מסר למשה בעל פה. לא הכל כתוב. תשאלו, למה צריך תורה שבעל פה מלכתחילה? תעשה הכל בכתב ונגמר. אז א', אם היו כותבים את כל התורה שבעל פה ואת התורה שבכתב ביחד, היום שהולכים לבית הכנסת, אם יצא לכם פעם להגביע את התורה, צריך להיות אדם חזק מאוד כדי להרים את התורה. לפעמים זה הכל בצד אחד, נכון? מתחילים את התורה, זה קשה מאוד, זה כבד. צריך ממש יד חזקה, הרבה פעמים זה נופל. איך שזה ככה, חצי מהאנשים לא יכולים להרים את זה. אם עכשיו תכניס את כל התורה שבעל פה, אף אדם בעולם לא יכול להרים את התורה, זה היה יותר כבד ממקרר. אף אחד לא יכול להרים את זה, אי אפשר היה להזיז את זה, אי אפשר היה כלום לעשות עם זה. אז ממילא אי אפשר. דבר שני, הקדוש ברוך הוא לא רצה שזה ייפול בידיים של הגויים. אם כל ההוראות וכל הסודות, הכל היה כתוב בספר אחד, הגויים שראו שהיהודים קיבלו תורה בהר סיני, כל העולם רעש וגעש, כל מה שהיה עליהם לעשות, זה לקחת את התורה שבכתב, להעתיק את הכל, והכל שם כתוב, איך מכינים תפילין, כתוב. איך מכינים תלית, כתוב. איך שוחטים בהמות, כתוב. איך מותר להתגלח, איך אסור להתגלח, כתוב.
איך בודקים את האיברים הפנימיים של הבהמות ושל החיות, כתוב. כל דבר ודבר שכתוב היום בתורה שבעל פה, שבהתחלה אסור היה לכתוב את זה, הכל היה בספר אחד, אז הגויים במילא לכולם היה זקן אז, לא היה עוד ג'ילט. אז כל העולם היה להם זקן, כולם היה להם תרבושים וכובעים, אז כל העולם היה נראה אותו דבר. אז עכשיו גוי, שלקח את התורה, העתיק אותה מהיהודים, בעם שלו, בא אחרי דור שניים לעם ישראל, מגיע עכשיו לאיפה שהיהודים גרים. איך נדע שהוא גוי? בחיים לא היינו יודעים. הוא נראה יהודי לכל דבר, תרבוש, זקן, פאות, ברית מילה עשה. הילדים שלו כולם נימולים. תפילין יש לו בדיוק אותו דבר, כי כתוב בתורה איך עושים. מזוזות יש לו. שוחט בהמות בדיוק כמו היהודים. כל דבר ודבר שהיהודים למדו בהר סיני, הוא יודע. אבל הקדוש ברוך הוא הרי הוא גאון, והקדוש ברוך הוא אמר ליהודים, אני רק כותב לך 613 מצוות בתורה שבכתב. איך עושים את המצוות, אני לא כותב אפילו פרט אחד. כלום, לא כותב לך איך שומרים שבת במלואה, לא כותב לך איפה עושים ברית מילה, לא כותב לך מה זה תפילין, לא כותב לך איך כותבים מזוזה, לא כותב לך כלום בתורה, שום דבר. יבוא גוי, יקרא את התורה שבכתב, הוא לא מבין מצווה אחת איך עושים. רק אתם מעבירים מאב לבן, מרב לתלמיד, ממילא אף פעם לא תאבדו את האינפורמציה. משה מלמד את הזקנים, הם מלמדים את העם, הם מלמדים את התלמידים, עד לימינו אנו. גוי שיבוא היום הוא לא מבין כלום, הוא לא יכול לזייף את היהדות, ישר יודעים שהוא גוי. אפילו איך כותבים את התורה שבכתב, איזה פרשה פתוחה, איזה פרשה סתומה, כמה רווח להשאיר בין פרשה לפרשה, כל זה זה תורה שבעל פה. אם למשל כותבים את התורה בסדר טיפה שונה, לא משנים עוד אחת, השאירו יותר מדי רווח, עברו לעמוד חדש, התורה פסולה. איך כותבים את המבנה? למשל, במקום שתכתוב את זה במקום אחד, כתבת את זה קצת במקום אחר, פסלת את התורה. כל זה לעולם לא היינו יודעים אם זה לא היה עובר מאב לבן. עכשיו לגבי מה שאתה אמרת, אתה אמרת, אנשים אומרים טוב לי גם ככה. זה גם מה שאומרים המחורים לסמים. גם הם אומרים טוב לי גם ככה. זה גם מה שאומרים הגנבים עד שהם יושבים בסוף למאסר עולם. בסופם טוב. או, אז חכה, בוא אני אסביר לך קודם כל מה זה טוב לי גם ככה. אני אספר לך משל שאני המצאתי פעם, ותגיד לי אם זה ענה לך על השאלה או לא. פעם היה אחד באפריקה, קראו לו קונטה קינטה. שמעתם עליו? קונטה קינטה היה עבד, היה לו איזה בוס לבן, היה מרביץ לו עם שוט. יום אחד בא לשם איזה אדם לבן מאמריקה, ראה שהלבן מרביץ לשחור. אמר לו, היי, אדוני, מה זה פה? זה לא בהמה, זה בן אדם, מה אתה מכה אותו? אומר, מה אתה רוצה? זה העבד שלי, אני קניתי אותו ב-20 דולר, אני עושה במה שאני רוצה, זה אפריקה פה. אמר הלבן מניו יורק, הנה, קח 30 דולר, עזוב אותו. שחרר אותו, אני קונה אותו. כדי להציל אותו מהמכות. אומר לו, בבקשה, תביא, אני אלך לקנה עבד חדש. שחרר את קונטה קינטה. אומר לו, קונטה קינטה, התחלת במצווה, המתחיל במצווה, אומרים לו, גמור. מה, עכשיו תשאיר אותי פה, מישהו אחר ייקח אותי, אני אפקר, אני לא, אין לי זכויות פה. כל מי שימצא אותי, לוקח אותי, קושר אותי, כמו כלב, קושר אותי עם שרשרת. ככה היה במציאות. אז הלבן אומר לו, מה אני אעשה איתך? אני גר באמריקה. אני מחר נוסע חזרה לאמריקה. אומר לו, קח איתך לאמריקה, אני עבד שלך, אתה בן אדם טוב, לפחות לא תרביץ לי. אומר לו, האדם הלבן, אבל איפה, מה אני אעשה איתך? אני עורך דין, אני איש עסקים, אני נוסע למנהטן, תראה איך אתה לבוש, תראה, מה, איפה אני אשים אותך? אין, תציל אותי, אני מתחנן, התחיל לפקוט, תציל אותי, תציל אותי, תציל אותי. הלבן הזה ריחם עליו, קנה לו כרטיס, הביא אותו איתו לאמריקה. טוב, הגיעו לאמריקה, הוא נותן לו לגור בגראז', שם לו מיטה, מנורה, תגור פה, או, איזה יופי, איזה וילה, איזה חיים, מביא לו אוכל, מביא לו אוף. הוא לא מאמין, טוב. יום אחד הוא אומר, תראה, אני מבין שאתה משעמם לך כל היום להיות פה בבית, אני קניתי לך בוט, בסטה של מצחצחי נעליים. כמו בשדה תעופה, יושבים אנשים מהעיתון וצחצחים לה את הנעליים. אני אשים אותך ברכבת, כשאני נוסע למשרד, אני עוצר בלקסינגטון אבניו. אני אשים אותך שם עם דוכן, השגתי לך רישיון, הכל בסדר. אתה תצחצח כל היום נעליים, כל אחד ייתן לך $2, כל הכסף בשבילך, תאכל, תקנה, תטייל,
כל ערב אני אקח אותך בבוקר לרכבת, יוסעים אותך שם, בערב אתה חוזר איתי לבית, הקונטה הזה מאושר, מה זה שמח. כל היום שורק, רוקד, אנשים באים, הוא מצחצח להם את הנעליים, כולם מסתכלים עליו, איזה מסכן, מצחצח נעליים, והוא כל היום, life is beautiful, מבסוט. יום אחד בא איזה איש עסקים, בזמן שהוא מצחצח לו את הנעליים, הוא אומר, תגיד, למה אתה כזה שמח? אומר לו, מה זה, איך אני יכול לא להיות שמח? אומר לו, מה, אתה במקצוע הכי בזוי שיש. מי רוצה להיות מצחצח נעליים ועוד ברחוב? כולם מסתכלים עליך איך אתה מצחצח, זה בושה הכי גדולה שיש. זה השפלה, מה זה? מה? אתה מטומטם? אין מאושר יותר מני. אתה יודע איזה חיים יש לי? אני מלך אני. אני לא מחליף את החיים שלי בשום מחיר. טוב לי. אומר לו, האיש עסקים, טיפש, אתה עוד לא יודע מה זה טוב. בוא תהיה הנהג לימוזינה שלי, אז אתה תראה מה זה טוב. אני צריך אחד כמוך, מסור וזה. אני אלמד אותך נהיגה, יוציא לך רישיון, יש לי אוטו ארוך, אתה תשב, יש לך טלוויזיה, סרטים, וויסקי, תעשן סיגרים, כל היום תהיה חופשי, אתה לא צריך שיצחקו עליך פה. מה, באמת? כן, וגם תקבל ממני $2,000 בשבוע מזכורת. $2,000? מה? אני כל היום פה, $30-$40, עובד כל... מיד זרק טבוט, עזב ככה את הצחצוח נעליים, הלך איתו מהר. זה היהודי שהביא אותו מאפריקה, חוזר בערב, נעלם. בא המשטרה, מישהו ראה אותו? לא יודעים. טוב, עברו להם 6 חודשים. יום אחד הוא הולך ברחוב במנהטן, הוא מסתכל, רואה לימוזינה יפה, אומר הנהג, זה קונטה. הוא בא אליו, קונטה, זה אתה? או, שלום, מה שלומך? צא מהר מהאוטו מנובל, צא מהאוטו. לא, לא, לא. פופס אותו בראש, משך אותו החוצה, מכניס לו סתירות. כפוי טובה, נבל שכמוך, אנחנו מחפשים אותך בכל העולם, דואגים לך, קראנו עליך תהילים. אומר לו, איך אבל עזבת אותי? איך עזבת את הכל? אומר לו, הרי היית הכי מאושר שבעולם, כל יום רוקד, שר, חוזר הביתה מאושר, בוכה מדמעות. כל יום אמרת לי איזה חיים יש לי, כמה טוב לי. אמר לו קונטה, כן, כי אני אז לא ידעתי מה זה הטוב האמיתי. עכשיו שאני באמת יודע מה זה טוב, כשעליהם לי $1,000,000 אני לא חוזר לצחצוח נעליים. זו התשובה לחילונים שאומרים טוב לי. אבל אין להם מודעות למה שאתה אומר לחילונים. נכון שאין להם. אז איך הוא יכול בכלל... גם אדם שהוא בתוך... הוא יש לו מודעות למציאות שלו. תשמע טוב, אני פעם הלכתי לשירותים ציבוריים, אני הלכתי לשירותים ציבוריים, וראיתי את הפורטוריקני שמנקה את השמשות עם הספרי, ויש לו כמה פסמים שם, אתה מכיר את אלה? כן. זורקים לו דולר? איך שנכנסתי לשירותים, כמעט התעלפתי מהריח. ריח צחנה נוראי של ביוב. מיד אני ככה נכנס, סותם את האף, אי אפשר לנשום. וזה הפורטוריקני הזה, שר... רגע, רגע, רגע. אז אני אמרתי לעצמי, תראה, הוא אפילו לא מריח את הסירחון. הוא התרגל, הוא בפנים הסירחון, הוא התרגל. תוציא את הפורטוריקני הזה ל5 דקות החוצה, ואז תכניס אותו, גם הוא ייכנס ככה. מי שחי בתוך הזוהמה, לא מרגיש את הזוהמה, התרגל לזוהמה. מישהו סיפר לי שהוא הלך פעם בירושלים והיה ערבים עובדים בביוב. היה סתימה בכל הביוב בשכונה. הוא אומר, אי אפשר היה לנשום בשכונה, אי אפשר לנשום, ריח נוראי, ממש ריח נוראי, אי אפשר לעבור משם. ויושבים איזה 5-6 ערבים ואוכלים חומוס עם פיטה וצוחקים ליד הביוב, כי הם עומדים שם כל היום. הם לא העריכו את הריח של הביוב. זה החיים. בן אדם שלא לומד מה זה החיים האמיתיים וחושב שהחיים שלו הם טובים. עכשיו, חוץ מזה, אני תרשה לי גם לחלוק עליך. מכיוון שאני נפגש עם חילונים כל שבוע כבר 21 שנה. ואני מקבל מהם מכתבים, ואני מדבר איתם אחרי הדרשות, ובטלפון, ומה שאתה רק רוצה. אני אומר לך, שעל כל 100, 99% מודים שהחיים על הפנים. אם זה בגלל האוברדרפט, אם זה בגלל שהם גרושים כמה פעמים, אם זה בגלל הילדים שיצאו להם, אם זה בגלל מס הכנסה, אם זה בגלל השכנים, אם זה בגלל הצבא, אם זה בגלל השמאלנים, אם זה בגלל אובמה, כל אחד יש לו משהו שהוא אומלל בגללו. כולם סובלים. ככה זה המציאות. כל האנשים בעולם החילוני, כולם סובלים. ואני אתן לך ראיה. אני פעם הייתי במקום שנקרא בוקה. בפלורידה, שם גרים עשירים גדולים מאוד.
שם יש אחוזות, מגרשי גולף, עולם הזה. יראה אחותי שם איזה יהודי אשכנזי אמריקאי מאוד מאוד עשיר, יש לו חברות בנייה וכו'. אני באתי ליהודי הזה, הייתי אצלו בבית, בדירה, משרתים, באים, מביאים את האוכל, טוב, יושב שם, ואני רואה שהיהודי הזה בערך קרוב לגיל 60, חי כמו, איך מלאכים באגדות? כמו מלאכים באגדות. ואני רואה שהיהודי הזה כל הזמן קורן מאושר, כולו צוחק, מחייך, בלי הפסקה. אמרתי לו, אתה יודע מה? אני כבר כל כך הרבה שנים מכיר אנשים שאף פעם לא הכרתי בן אדם כמוך שמח. אתה השיר הראשון שכל הזמן, כל השבת וכל השישי ועד יום ראשון, לא מש חיוך מפיך, אני אומר לו. ואני רואה שכל פעם שאני אומר לו את זה, הוא מתעלם ממני, לא מבסוט. בדרך כלל שאתה נותן לאדם מחמאה, אז מה הוא אמור להגיד לי? כן, וואי, אני שמח לשמוע, לא? משהו כזה. אני רואה שהוא מעביר נושא. אמרתי, משהו פה חשוד. אנחנו הולכים עכשיו לבית הכנסת, היה שם איזה רבא אחד משגיח. אז אני אומר לו למשגיח, אתה יודע, זה האדם הזה, זה השיר הראשון שאני רואה שהוא לא מפסיק לחייך מאושר. בדרך כלל כולם מלאים בדאגות, צרות, לחצים, בעיות. הוא אומר לי, טיפש, הוא על כדורים. אמרתי לו, מה זאת אומרת? הוא אומר, הוא מדוקה כל הזמן, הוא כל הזמן לוקח כדורים, הכדורים עושים אותו ככה. הכל בשנייה התברר לי, אמרתי, עכשיו אני מבין למה אני אומר לו, אתה מאושר, אתה מאושר, והוא מעביר נושא. אין מאושרים, אין, אני אומר לך, שאלו את ביל גייטס בארץ, בתוכנית. עכשיו בוא נדבר על הדתיים. רק לך אני רוצה להעיר, לבקש, יש אנשים שלא מכירים את הרקע שלך, ויש פה גם דתיים, גם... אני דיברתי על זה מקודם. אבל הם לא היו ב... אז בוא, בסדר, הבנתי, אז תשמע טוב. קודם כל, אתה יודע, אני האחרון שיסלף מה הולך בעולם הדתי. כי אני מדבר על זה בלי סוף, על הבעיות בעולם החרדית. תסתכל אצלי באתר, תראה כמה הרצאות יש על תחלואי החברה החרדית, שיש בה לצערי הרב מעל ומעבר למה שצריך. אבל גם מה שטוב צריכים להגיד, לא רק לדבר על הרע. אז בוא נתחיל ככה. יש שני עולמות בעולם החרדי. יש את עולם של בני התורה האמיתיים, ויש את העולם של שאר החרדים. תכף אני אסביר לך מה ההבדל. בעולם של הבני תורה, אלה שכל החיים שלהם זה תורה, גמרא, ישיבה כל היום עד הלילה, וגם בבית וגם בשבתות, הם שקועים מאוד בתורה, אלה האנשים, ויש לי אני בעצמי ישיבה בירושלים, אברכים, אלה האנשים הכי מאושרים בעולם. ורובם, רובם, כמעט כולם עניים מרודים. יש ביניהם כאלה שיש להם פרנסה מההורים או מהאישה וכו', אבל באופן כללי, על כל 100 לפחות 90 עניים מרודים. הם עניים, אין להם כמעט כלום מבחינה חומרית, והם מאושרים ברמות שאני ואתה יכולים רק לחלום עליהם. זה אני מבטיח לך. זה עולם חרדי אחד, וזה גם מה שכתוב בתורה. אור שבא, אור שבתורה מחיה את האדם, מביא לו אושר אינסופי, אין קץ. בדיוק. ויש עונג נפלא בלימוד התורה, אבל יש את העולם האחר של החרדים, אלה שעובדים, אלה שמתבטלים, אלה שעומדים בבית הכנסת עד 11 ולא עושים שום דבר, אלה ודאי שאין להם שום אושר. מזה שהוא מניח תפילין לא בא לו אושר, מזה שיש לו מזוזה בבית לא בא לו אושר, מזה שהוא אוכל אוכל כשר הוא לא נהיה שמח ומאושר. אלה יש ביניהם בדיוק את אותם בעיות שיש בעולם החילוני. רק מה, כיוון שבכל זאת יש להם יראת שמיים יותר מהאדם החילוני הממוצע, פוחדים לחלל שבת, פוחדים חלק לגנוב, פוחדים לעשות דברים שאסור לעשות בניסויים, ממילא בגלל שהם במערכת חוקים ויש להם יראה מהבורא, אז הם נשמרים מלעשות דברים שהורסים את החיים. כלפי חוץ יש להם. לא, לא, לפעמים גם אמיתי. גם, זה לא אומר שרק מי שלומד... בפנימיות? גם בפנימיות, ודאי. מה, חסר אנשים שלומדים קצת בבוקר, או לומדים קצת בלילה, עובדים כל היום ויש להם עירת שמיים? אז הם צריכים להיות שמחים? כך. לא, יש הבדל. עירת שמיים, זה יש שני סוגי עירת שמיים. יש עירה מן הדין ויש עירת הרוממות. עירה מן הדין זה דבר טבעי, גם לך יש עירה מן הדין, רק דין אחר. כשאתה נוסע בכביש עכשיו, אתה מפחד, יש איזה שוטר, ייתן לי רפורט. כל האדם בעולם הוא ככה, גם דתי מפחד מרפורט.
רק מה ההבדל? חרדי הוא גם מפחד מהשם. זאת אומרת, הוא יודע, יש משפט בתורה, בתנ"ך, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. זאת אומרת, הוא יודע שהוא מוקלט כרגע. להבדיל, יש את התוכנית הזאת, האח, איך קוראים לזה? האח, שמעתי שמצלמים שם את האנשים, כל אפצ'י שהם עושים, כל מה, אני יודע, בתוך השירותים צלמים אותו אפילו. זאת אומרת, הוא עכשיו יודע, פה בבית אי אפשר לחטט באף, אי אפשר, אני יודע, לקלל, אי אפשר לעשות דברים שאדם מתבייש לעשות אותם. למה הוא פוחד? כי הוא יודע שיש מצלמה. תנתק רגע את המצלמה, הוא נהיה בהמה. תדליק את המצלמה, הוא נהיה רב. מה השתנה? כל העולם יראה איזה אפס אני. כל העולם יראה את הפרצוף האמיתי שלי. הוא דואג. יש לו עירה מן הבושה. חרדי גם יש לו עירה מן הבושה. יש לו בושה מהשם ויש לו פחד מהעונש. חילונים רובם לא פוחדים מהעונש, כי רובם לא מאמינים שהשם יעניש אותם. כמו שהוא אמר, הם חושבים, אני בסדר, מה? אני בן אדם טוב. כמה חילונים אומרים, אני לא מעשן, לא משחק סנוקר, לא גונב, לא זה. אני בן אדם צדיק. אבל הוא רחוק מאוד מלהיות צדיק. אוכל טרף, כל היום משקר בביזנס, מתחמן, משתמש בלי רשות, מתעלל באשתו, אבא נורא לילדיו, לוקח סמים, כל היום מדבר לשון הרע, כל היום רוצח אנשים באינטרנט, מחלל שבת, אוכל חזיר, אוכל שרימצים, אוכל חלב עם בשר, לא צם ביום כיפור, אוכל חמץ בפסח, לא מניח תפילין, ועוד רשימה של מיליון דברים אחרים, ובסוף הוא אומר, אני יותר צדיק ממך. אז הרבה פעמים החילונים הם קופצים, זה נקרא באנגלית jump to conclusion, הם קופצים למסקנה נמהרת. נכון שהחרדי הוא רחוק מלהיות מושלם, אבל הוא עדיין פי מיליון יותר טוב ממנו. לפחות הוא שומר שבת, הוא לא מתחייב בעונשי קרת. בפסח הוא לא אוכל חמץ. אז כבר הוא ניצל משמונה ימים של כל שנייה שלושה איסורים מן התורה. זה לבד מיליוני איסורים כל שנה. רק הפסח עצמו. הוא מניח כל יום תפילין בבית הכנסת ומתפלל, אז הוא ניצל גם מזה. הוא אוכל כל היום כשר, איפה שהוא הולך הוא אוכל כשר, הוא מברך, אז הוא ניצל גם מזה. אז החרדי הכי גרוע עדיין לא עושה 10% מהעבירות שחילוני עושה. למרות שבעולם החרדי הוא נחשב מתואב בעיני לעומת שאר האנשים, אבל בעולם החילוני התיק שלו מלא הרבה פחות מהעבירות. זה אנשים לא חושבים. הם חושבים בגלל שאני אדם יותר נחמד מהחרדי הזה, אז אני יותר צדיק ממנו. זה לא נכון. צריכים להיות נחמדים, זה חלק מהתורה, וצריכים לשמור את המצוות בין אדם למקום. בתורה העונשים הכבדים, על מה הם באים? בין אדם למקום. אין עונש מוות על זה שאתה לא אומר שלום לאנשים, שאתה רואה אותם ברחוב. אין עונש מוות על זה שאתה לא מחייך. אין עונש מוות על זה שאתה אנטיפט, זה דברים גרועים מאוד. אין עונש מוות על זה שאתה גאפתן, למרות שאלוקים מתאהב גאפתנים. אין עונש מוות על זה שאתה קמצן ולא רוצה לעזור לחבר שלך בשעת צרה. אין עונש מוות על עבירות בין אדם לחברו כמעט בכלל. כל העונשי מוות והקרת בתורה הם עבירות בין אדם למקום, וזה כל החילונים עוברים. כולם מבלי יוצא מן הכלל. לכן ממילא החילוני, בלי כוונה אולי, עובר מיליוני עבירות שהעונש עליהם מוות וקרת. אז הוא לא יכול לבוא ולהגיד, אני יותר טוב מהחרדי, בגלל שהוא שירת בצבא. נכון, מגיע לו כבוד גדול, הוא הגן על המדינה, הוא סיכן את חייו, נחמד. מאוד, גם על זה יקבל שכר, על זה שהוא שמר על המדינה. אבל אתה לא יכול להשוות אותו לאדם שחי לפי חוקי הבורא. אבל אף על פי כן, בעולם החרדי, האמת צריכה להיות שכל אדם שומר מצוות, הוא צריך לדעת שלא פחות חשוב לעבוד על המידות. הגאון מווילנה שאלו אותו, מה תכלית החיים? הוא אמר, תיקון המידות זה כל האדם. באת לעולם גאפתן, תדאג לעזוב את העולם ענה ושפל ברך. לא להתגאות על אף אדם, לכבד כל אדם, אפילו ילד מדבר איתך, תענה לו בכבוד, גוי מדבר איתך, תענה לו בכבוד. אף פעם אל תלבש גלימות, אל תלבש כל מיני דברים, יעשות את עצמך משהו חשוב, אל תלך ככה עם הידיים שינשקו לך את הידיים, אל תכתוב על עצמך כל הזמן הרב הגאון. וגם אם קראו לך בשם שלך, אל תעשה מזה ביג דיל. אתה יודע, הרב משה פיינשטיין גר פה בלואר איסייד. 20 דקות נסיעה מפה. הוא הלך פעם במנהטן בלואר איסייד. הוא היה הרב הכי גדול באמריקה, ואחד מהשלושה הכי גדולים בעולם.
לא בן אדם פשוט, ענק בתורה, ענק, עד היום כל פוסק אמיתי מתחשב בפסקים שלו, אי אפשר לזוז מהספרים שלו, כל ישיבה יש את הספרים שלו, ספרדי, אשכנזי. יום אחד הוא הלך ברחוב ומישהו צעק, משה! והוא עבר את הכביש, כן, כן, הנה אני. אומר לו, מה כבוד הרב, חס ושלום, מה אני אקרא לך משה? קראתי לבן שלי, הוא שם. מרוב שהוא היה ענב, קרא לו משה, הוא רץ, כן, מה אני יכול לעשות בשבילך? הענבה של האנשים האלה, אני זוכר, הדודה שלי שתחיה, לפני שהיא חזרה בתשובה, היא הייתה מדברת נגד הרב עובדיה כל הזמן לשון הרע. למה? היא הייתה ליכודניקית צרופה, לפני שהיא חזרה בתשובה, וכל הזמן הצבן אותה שכביכול הרב עובדיה, אוסלו, כל הדברים האלה, והיא... ושתפו לה את המוח נגד, אז היא דיברה נגדו לשונה. אחרי שהיא חזרה בתשובה, היה לה הרבה צרות. מישהו אמר לה, את יודעת, את דיברת הרבה נגד הרב עובדיה, הוא חשוב מאוד בשמיים. מה אכפת לך? נסדר לך לבוא דקה לבקש ממנו מחילה. אז היא סיפרה לי, היא אומרת, נכנסתי אצלו לחדר, התחלתי ככה עם דמעות, כבוד הרב, אני מבקש את סליחה, אני הייתי טיפשה, לא ידעתי מה זה חכם, דיברתי נגד כבודו לשון הרע הרבה במשך השנים, ואני באתי לבקש מחילה, אמר לה מה, ככה, בדמעות, מה אני, מה חיי, מי אני שהטרחת את עצמך לבוא עד לפה, מה פתאום, מחול לך, תהיי רגועה, זה לא בגללי חס וחלילה, תגיד, תשאירי את השם שלך פה אצל השמש, נתפלל עלייך. לא אמר לה, מה אמרת עליי? מה אמרת בדיוק? אני רוצה שתעשי ככה, תתרמי לישיבה, שום דבר. מה אני, מה חיה, בשביל זה תרח, לבוא עד לפה, מחול לך, מחול. לא, אבל תגיד, באמת, אם אתה מוכה לי בלב שלם, בטח מוכה לך, וזה. הענווה של אנשים, אתה מבין, הענק הכי גדול בעולם מבחינת ידע, שום דבר לא מחזיק מעצמו. איש פשוט, הוא יודע, אני לפני הקדוש ברוך הוא, מה אנחנו? בשר ודם, אבק ברוח, מה אנחנו? הענווה זה דבר חשוב מאוד. כתוב, תועבת השם כל גבל לב. מי שגאוותן השם לא סובל אותו. ויש היום בעולם החרדי כמה כאלה דברנים שהם כל כך עמוק בתוך הגאווה, שאתה בא לך להקיא שאתה שומע אותם. ממש להקיא, אני כבר לא מסוגל, אחד מהם לא מסוגל אפילו לשמוע את הקול שלו. איך שמישהו מנסה להשמיע ממנו משהו, בא לי במקום להקיע, אני מקבל חלחלה בכל הגוף. מרוב שהאדם הזה מתועב בעיני השם ובעיניי. מרוב שכל מה שמעניין אותו זה רק הוא, ואיך יקראו לו, ואיך ירגידו לו, ומי פגע בו, ומי דיבר, ומי רמז נגדו, וכל מיני כאלה דברים. אין יותר מתועב עלי אדמות, רק אנשים הרגילים לא מרגישים את זה. אבל מי שמבין תורה, מיד יודע, בן אדם הזה חולה נפש, זה לא דבר פשוט. זה מראה לך איך אדם בעל גאווה יכול לרדת לשפל, הכי שפל, הכי גדול בעולם. זה לא משנה, שומר שבת, לא שומר. זה שאתה תהיה שומר שבת, לא מתקן את הגאווה שלך. לא מתקן את הקמצנות שלך. לא מתקן את הקעה שלך. לא מתקן את העצלות שלך. זה לחוד וזה לחוד. זה מצוות גדולות, ואתה ניצל מעונשים גדולים, ופה יש לך עבירה שהיא כל רגע מתמשכת. אתה לא, מי שגאוותן זה כל דקה, זה כל שנייה, זה בעבודה, זה בכביש. אני אתן לך דוגמה. תראה הרבה פעמים בכביש שניים נוסעים, הם רוצים עכשיו להיכנס להיווי, לכביש המהיר. עכשיו הם נוסעים בסרוויס רוד, ואחד מהם צריך להיכנס לשביל, להיכנס לפני השני. ועכשיו יש טראפיק, כך אומרים במפר טו במפר, אז כל אחד רוצה להיכנס ראשון. אז אתה יודע, כבר מגיע מצב שהמראות של המכוניות כבר כמעט מתנגשות אחד בשנייה. ואף אחד לא רוצה לוותר לשני. כל אחד מנסה להיכנס ראשון, כאילו כמה הוא יחסוך. אפילו לא חמש שניות הוא לא יחסוך. הוא יגיע הביתה עוד חמש שניות. הוא לא יחסוך שום דבר. מתי אחד מוותר לשני? רק אחרי שאחד, למשל, אם אתה תגיד לשני, לא משנה יהודי או גוי, תגיד לו לך אתה, תעשה לו ככה עם היד, על המקום הוא מגיב, לא, לך אתה. הוא לא יגיד אוקיי. הוא יגיד, לא, לך אתה. אותו דבר במעלית, תעשה למישהו ככה, ישר הוא עושה לך גם כן ככה. למה? נכנעת בפניי, עכשיו אתה חבר שלי. אתה לא נכנע בפניי, אני אלך ירמוס אותך, ירצח אותך בדם קר עד הסוף. גם אני מקבל כל הזמן איומים מהאנשים. תבוא לפלוני אלמוני, תיכנה בפניו, שתחווה בפניו, תגיד לו חטאתי, אביתי, פשעתי, לא רק שהוא לא ילחם בך, אלא יהפוך לתומך שלך וישבח אותך, איך אומרים, המקל והגזר. אבל אסור להיכנע בפני גאוותנים. מה קורה שאתה נכנע בפני גאוותן?
הוא נהיה עוד יותר גפתן ועוד יותר רומס ורוצח. וכעסן, וככה, וככה, אין סוף לדבר הזה. אז ממילא יכול להיות שאדם יחשב לחרדי על הנייר, ואין לך יותר פושע ממנו, כי כל החיים שלו זה תחכה וריב ומוציא שם רע לאנשים וממציא עליהם שקרים ורוצה להוריד את כולם בגלל שהוא רוצה להעלות את עצמו. אז כל החיים שלו זה פשע אחד מתמשך. אבל גדול תורה אמיתי, הוא מוריד את הראש, הוא לא יוצא סתם. יש הרבה. תראה, אתה צריך להבין. יש גם הרבה נועמים ואומרים דבר אחד, ולמעשה הם עושים דבר אחר. נכון, כתוב נאה דורש, נאה מקיים. מה שאתה דורש, תקיים. אבל מה, יש דרך לצאת מזה, כי אנחנו הרי לא מושלמים. אין דרשן שמקיים את כל התורה, זה נדיר. אז מה צריך להגיד? צריך להגיד, אני מדבר מוסר לעצמי. אני לא יותר טוב ממכם. גפתן, גם אני. קמצן, גם אני. כעסן, גם אני. עצלן, גם אני. אני יודע מה, כל מיני דברים, כולנו, אחד יותר, אחד פחות, לא באים עכשיו לעשות השוואות. לא מדבר איתך מלמעלה, אתה כאן ואני כאן. דרך אגב, נתתי דוגמה, הרב בן ציון, אבא שאול, זצ"ל, היה מאוד מאוד ענב. הוא היה הגאון הכי גדול בעולם, המקובל הכי גדול בעולם, ואם אתה לא היית יודע מי הוא, היית רואה אותו ברחוב, היית חושב זה ירקן מהשוק. מתלבש פשוט, לא גלים, שום דבר, לא גלימות, לא הצגות, לא שום דבר. פעם אחת הוא עלה לאוטובוס בירושלים. תראה, הענק הכי גדול, מתחננים אליו לתת לו מכונית, נהג, אפילו מהממשלה, בזמנים מהם ששס היה להם 17 מנדטים. הוא לא רצה, עד שהוא לא נהיה משותק, הוא לא הסכים שיביאו לו הסעות. עלה הולך, היה עולה לאוטובוס, אותו דבר הרב וולבה, אחד מגדולי הדור, ענק שבענקים, היה עולה לאוטובוס, יושב כאחד האדם, בלי שום הצגות. לא רוצה לימו. אני מכיר אחד שהיה בא לדבר פה באמריקה, הוא לא מוכן לבוא אליי, אם כן ישלחו לו לימוזינה לשדה תעופה. בלי זה הוא לא מוכן לבוא, וגם רוצה 100,000 דולר. 100,000 דולר לבוא לכאן לדבר. עד שהשם מחק אותו מהמפה. אבל בימים ההם, 100,000 דולר, לא מוכן לבוא בפחות, ומוחרק לימוזינה. שבטעות לא תשלח לו מכונית רגילה, איזה, אני יודע, טויוטה או משהו. הבנת? אבל הרב בן ציון אבא שאון זצ"ל עלה על האוטובוס, והנהג באוטובוס תפס איזה מגבת, חבובצ'יק, זרק לו את המגבת, אוטובוס מלא חרדים, זורק לו את המגבת, אומר לו, תנקה לי בבקשה את המראה, הייתה המראה הגדולה של האוטובוס בצד, עומד האדם הכי חשוב בכדור הארץ, ומנקה את המראה, כמו אני יודע מה, אחד בקר ראש, פתאום האנשים קלטו שזה הרב בן ציון אבא שאול זצ"ל. התחילו לצעוק על הנהג, תתבייש לך, מה זה כבוד התורה? הוא אמר הנהג המסכן, מאיפה אני אמור לדעת שזה גדול הדור? מה, אני ראיתי עליו איזה משהו? בוא נעלה על האוטובוס, כולם עם כובע וזקן וזה מה? אז אמר לו, אל תתייחס אליהם, עזוב, שטויות, מה, זיקית אותי בחסד. בזכותך עשיתי חסד, מה? החזון איש. גם היה ענק שבענקים, החזון איש, כל העולם אשכנזי היה רועד שהוא היה מדבר מילה. גדול הדור, ענק, תראה את הספר שלו על אמונה וביטחון, תראה איזה שפה. הוא היה מדבר בשפה שדיברו לפני 1,000 שנה, מרוב שהוא היה, הרמה שלו הייתה גבוהה. כשהוא בא לארץ, הוא בא לבני ברק, אז לא היה כמו היום צפיפות, היה פרדסים, תפוזים, פרדסים. אז הוא כל יום היה הולך, היה לו בעיות בבטן. אז הרופא אמר לו, אתה חייב ללכת שעה ביום, כדי שלא יהיה לך עצירות ובעיות. אז הוא היה הולך בפרדס, הלוך חזור. איפה הוא ילך עכשיו? הוא לא רוצה ללכת ברחוב, אולי אנשים, זה לא צנוע, אז היה הולך בין התפוזים, הולך. עכשיו היה בניין שם, והיה איזה זקן חרדי, עומד במרפסת, וכל יום צועק לו, יא בטלן, לך ללמוד תורה, מה אתה הולך פה בפרדס? בטלן, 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 צועק לו. יום אחד, אז הוא היה אומר לו, הזקן היה אומר לו, לפחות אם אתה לא לומד תורה, לפחות תקרא תהילים. תקרא תהילים, יא בטלן, היה צועק לו. יום אחד הזקן הזה, שהיה צועק, היה לו בעיה רפואית. אז אמר, אני עכשיו, אמרו לו, בוא ניקח אותך לאחד ענק בתורה, אחד הרבנים הכי חשובים בעולם, הוא ייתן לך ברכה. הביאו אותו לבית של החזון איש, הוא נכנס, פתאום הוא רואה את זה שהוא צועק לו כל יום בטלן, זה הרב הכי גדול עכשיו בעולם. אומר, זה הרב? אומר, כן. אומר, וואי,
מהר נפל לרגליו, כבוד הרב, תמחל לי, אני מצטער, אני התכוונתי לזרבן אותך ללמוד תורה, אני בחיים שלי לא ידעתי מי אתה. אמר לו, למה אתה בוכה? בזכותך אני כל יום קורא תהילים. ככה הוא ענה לו. בגלל שצעקת לי, אמרתי, הקדוש ברוך הוא כנראה רוצה שאני גם אקרא תהילים, לא רק כל היום תורה. כל יום בזכותך אני קורא תהילים. לא רק שלא נתן לו להרגיש זיפט, עוד בסוף, הודה לו, תודה, בזכותך זיכית אותי. הבנת הענבה של האנשים האלה? ענבה זה דבר יפה, אבל זה קשה להגיע לזה. כמעט ואין אדם בלי גאווה. כל אדם, אפילו אלה שנחשבים ענבים, קצת גאווה יש להם. איך יודעים את זה? רואים כשאתה לוחץ את הבן אדם לקיר ולוחץ ולוחץ עד שהוא נשבר. ואז הוא עונה באיזה צורה של גאווה, ורואים שגם לא יש גאווה. רק מה? יש הבדל בין קצת גאווה לבין המון גאווה, הבנתם? וזה אנחנו בתור יהודים, אנחנו צריכים לעבוד על המידות. עכשיו כמובן, אם חילוני, דוגמה, יעבוד על המידות, יקרא ספרי מוסר, מסילת ישרים, אורחות צדיקים, אור לציון חוכמה ומוסר, פלא יועץ, אלה ספרים חזקים מאוד של מוסר, ודאי שזה ישפיע עליו. זה ישפיע לו על המידות, הוא יוותרן בביזנס, הוא פחות ילחם, פחות ינקום באנשים, יהיה לו יותר אמונה בהשם, אבל כל זה, ובסופו של דבר הוא עדיין מחלל שבת, הוא עדיין בבעיה חמורה. כי בתורה כתוב מחלל שבת מות יומל ונכרתה הנפש עם ישראל, בלי תנאים. בין באתה ענב, בין באתה גאפתן, בין באתה חרוץ, בין באתה עצלן, בין באתה כל מה שלא יהיה. זה הבסיס של היהדות. חילול שבת זה הבסיס של היהדות. אין כזה דבר. קודם כל אני רוצה ללמד אותך דבר שאולי לא ידעת, אולי לא ידעת. יש בתשובה הלכות. לא על כל מצווה קל לעשות תשובה. יש מצוות קל לעשות עליהן תשובה. למשל, אדם לא קיים מצוות עשה. לא קיים. עכשיו הוא חזר בתשובה, הוא מתחרט שהוא לא עשה עד היום את המצווה הזאת. מיד מתחיל לעשות. קיבל על עצמו אף פעם לא לבטל אפילו יום אחד מהמצווה, מיד הרמב״ם כותב לא זז משם עד שמתחפר לו. יש עבירות כגון איסורים שאדם עשה, אכל חזיר, עשה עבירות מהתורה, לא ביטל מצוות עשה, אלא עבר על עבירה מן התורה, זה הרבה יותר חמור כבר. אז צריך גם וידוי, כל יום עושה וידוי ויום כיפור וכו'. יש עבירות שיש עליהן איסור קראת. כמה כאלה יש בתורה? 36. מתוך תרי"ג מצוות, 613 מצוות. למה יש 613 מצוות? גוף האדם מורכב מרמח איברים ושסה גידים. 248 איברים, 365 גידים. כנגד כל איבר בגוף האדם יש מצוות עשה בתורה. 248 מצוות. כנגד כל גיד בגוף האדם יש איסור בתורה. ככה הנשמה של האדם שהיא בנויה עם 613 חלקים, אם הוא שומר את המצוות, רואים כבר בדמות של הנשמה שלו איך שהוא עולה לשמיים. לפני שהתחיל המשפט, כבר רואים איזה חלקים חסרים. עכשיו, ברגע שיש בתורה 36 עבירות, שמי שעובר עליהם במזיד, הכוונה בכוונה, חייב קראת. משמע, הנשמה נחרטת. איך מתקנים את זה? הנשמה כרגע היא בקראת. א', מתבייש שעשה את העבירה. ב', מתחרט. ג', מקבל על עצמו לעולם לא לחזור לעבירה הזאת. כרגע אני מקבל על עצמי. ד', כל יום עושה וידוי. שחרית, מנחה ולפני שהולך לישון. חטאנו, אבינו, אשמנו, בגדנו, גזלנו, חיללנו שבתו, דיברנו לשון הרע וכו'. ה', יום כיפור, מגיע יום כיפור, עוזר למחוק, עדיין לא נמחק. וו, חייב איסורים, איסורים ביוד, חייב לקבל סבל. מה זה סבל? פיתורים, אבטלה, צרות עם הילדים. עכשיו, איך השם קובע? הכל מידה כנגד מידה. או השם. השם קובע איזה איסורים? תכף אני אסביר לך איך זה עובד. הכל העונשים של הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה. פירוש, אתה ציירת את אבא שלך, אחד הילדים שלך יצייר אותך. אתה פגעת לאנשים בפרנסה,
מישהו בא פוגע לך בפרנסה, גרמת שיהודי יפטרו אותו מעבודה בגלל שדיברת על עברה, מפטרים אותך אחרי 10 שנים מעבודה, ואתה עובר את אותם דברים שהוא עבר. כל העונשים של הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה. אמרו לך איזה אחד צריך כסף להשתלת כליה, אם לא הוא ימות, לא יזיז לך, למרות שיש לך מיליונים, 20 שנה אחרי גם לך חס ושלום צריך כליה, ואף אחד לא רוצה לעזור. בסופו של דבר הכל זה גלגל, בומרנג. רק מה? אם האדם מקבל על עצמו עול תורה, לא רק שהוא חזר בתשובה והפסיק לעשות עבירות, הוא לא עושה יותר איסורי קרת, לא מחלל יותר שבת, שבת זה איסור קרת, עבודה זרה זה איסור קרת, חמץ בפסח זה איסור קרת, גילוי עריות זה איסורי קרת, עושה עבירות עם נשים זה איסורי קרת. אם הוא מפסיק עם כל זה, אז עכשיו הוא צריך לקבל איסורים. אבל אם הוא קיבל על עצמו לשבת וללמוד 10 שעות תורה גמרא ביום, זה קשה מאוד. אמנם זה מביא סיפוך ענק בחיים, אמנם אתה לא יכול לחיות בלי זה, אבל אף אחד לא יכול להכחיש שזה משימה מאוד מורכבת. ולקום בבוקר לתפילה, ולפעמים למעט בשינה, ולרוץ לעזור למסכנים, ולהביא אוכל לעניים לשבת, וכל מיני דברים שהאדם הזה קיבל על עצמו במסגרת זה שהוא חזר בתשובה, זה מחליף את הצרות האחרות שהוא היה צריך לקבל. זאת אומרת, בראש השנה, הקדוש ברוך הוא, אחרי שהאדם חזר בתשובה, הוא עכשיו חייב לו כך וכך טון של איסורים, על כל השנים שהוא עשה איסורי קרת. הקדוש ברוך הוא חייב לשלוח לו איסורים, כי אם לא, לא מתחפר. זה חוק בתורה. רק איסורים ממרקים ומחפרים על איסורי קרת. אבל אם האדם הביא על עצמו איסורים, פירוש הוא עוזר, מלמד אחרים, רץ ללמד תורה, קם מוקדם בבוקר לתפילה, למרות שהוא יכול ללכת גם שעתיים אחרי, יש מעניינים גם מאוחר, אני יודע מה, הוא נותן הרבה צדקה, והוא עבד קשה בשביל הכסף, כל זה הקדוש ברוך הוא לוקח, ובטל ממנו את האיסורים. אין לו מחלות, לא דוקטורים, לא זריקות, לא ניתוחים, לא סרטן, לא קימו, כל מיני כאלה בעיות שהוא היה צריך לקבל, מחליפים לו את זה בשהוא עמל בתורה. כל המקבל על עצמו עול תורה, מעבירים ממנו עול דרך ארץ. מה פירוש דרך ארץ? דרך העולם. לא נימוס. הרבה חושבים שהמילה דרך ארץ, הכוונה נימוס. נימוס זה כלול בתוך דרך ארץ, אבל דרך ארץ לא הכוונה נימוס. מה זה דרך ארץ? כתוב דרך ארץ קדמה לתורה. איך החילונים מפרשים את זה? שזאת אומרת יותר חשוב להיות בן אדם טוב, בעל מידות טובות ומנומס, מאשר איזה חרדי שומר מצוות ומתנהג כמו בהמה. דרך אגב, יש בזה גם אמת. הם לא לגמרי טועים. אבל מה באמת הפירוש של המשפט? פירוש של המשפט שאומרים דרך ארץ קדמה לתורה, הכוונה שלפני שהקדוש ברוך הוא נתן תורה בהר סיני, כבר היה חוקים בכל העולם. סללו כבישים, שילמו מיסים, היה צבא, היה מלך, היה כל מיני עניינים של יום שאנשים עושים. זאת אומרת, כבר היה חוק בעולם. היה מאסר, היה תליה, היה הוצאה להורג, היה כל מה שאתה רואה היום כמעט היה כבר. זאת אומרת, לא היינו צריכים תורה כדי להגיד לבן אדם אסור לרצוח. זה הבינו כולם כבר. כולם גם ידעו שאסור לגנוב. רק מה, יש דברים שלא ידעו. עד שהתורה הגיעה, לא ידעו. אבל יש הרבה דברים שכולם ידעו. כולם ידעו שאסור לקחת אישה ששייכת לאיש אחר. היו חוקים כתובים. זה הכוונה דרך ארץ קדמה לתורה. שלא תחשוב שלפני שהתורה ניתנה, אנשים היו רוצחים אחד את השני ברחובות. זה לא היה ככה. כתוב הרי בפרקי אבות, אלמלא מורה מלכות, איש את אחיו חיים בלעו. אם לא היה פחד מהשלטונות ומהמשטרה ומהמלך וכו', אנשים היו אוכלים אחד את השני. מה הראיה? ארצות ערב. כל עוד היה להם דיקטטור מטורף כגון סדאם חוסיין, קדאפי, אסד האבא וכל מיני אחרים, כולם רעדו מהם והיה סדר ושלטון. אף על פי שעינו אנשים, אף על פי ששמו בבתי סוהר אנשים חפים מפשע, אף על פי שהרגו אנשים, אבל בסך הכל הכללי הם השליטו סדר וטרור במדינות שלהם. איך שנפל השליט, שים לב מה קורה. תראה מה קורה במצרים. תראה מה קורה. כאוס, טירוף. אחד הורג את השני, כל מי שיש לו קצת כוח מיד. הבנת? ככה גם היה דרך אגב בעולם התורה. שהיה מנהיגים גדולים, למשל, שהיה הרבי מלובביץ'.
יש מישהו בעולם בחבד שהיה מעיז לצייץ בלי אישור מהרבה? היה מלך, שואלים את המלך, מה צריך לעשות? אתה מרשה לנו להגיד, לא להגיד, ללכת, לא ללכת, לתלות שלט, לא לתלות, לתת כסף, לא לצאת, לבנות, לא לבנות. המלך אמר מה? אין ויכוחים, אין עוררין. נפטר הרבה, הם התפצלו לשלוש קבוצות. אלה ככה, ואלה ככה, ואלה ככה, והם רבים ביניהם, ומאומות, ובתי משפט. אותו דבר, היה סתמר רבה, רבי יואל מסתמר, אף אחד לא צייץ. נפטר, התחילו להתפרד, אלה נגד אלה, בתי משפט. בובוב, היה הרבה מבובוב. נפטר, בובוב התפצלו לשתיים, מלחמות עד היום, בתי משפט, צרות ובעיות. היה חכם עובדיה, כל עוד הוא חי, כולם ידעו למי להצביע, מה לעשות. נפטר, התחיל הבלגן. כל דבר ודבר, המלך הלך, מתחיל הבלגן. כל אחד רוצה להיות מלך. זה הבעיה בעולם. פעם היה משה רבנו, היה סנדרין. היה סנדרין, היה חוקים. אף אחד לא מצייץ, היה סנדרין. אפילו אם היית חבר בסנדרין, ויצאת לגמלאות, ואתה לא פחות חכם מהם, גם אתה שופט. כל מה שהם החליטו, אתה חייב לקיים. אם אתה מורד בהם, הוצאה להורג. מה, אבל אני יותר חכם מהם, הוא בן 50, אני בן 100. הוא עוד לא הגיע לרבע ממה שאני למדתי. מי יותר חכם, הרב אלישיב או רב בן 50? יש רב בן 50 שיכול היה להתמודד עם הרב אלישיב שהיה בן 102 ביום פטירתו? מי יכול להתקרב אליו בכלל בגיל 50, 60 או 70? זה לא מתקרבים אליו בכלל. אבל אפילו אם היום היה סנדרין, והרב אלישיב פרש מן הסנדרין, ויש רבנים צעירים שם, מה שהסנדרין החליטו, הוא מחייב גם אותו. לא יכול למרוד בהם. אף על פי שכולם מבינים שהוא בהלכה יותר גדול מהם. ככה השם עשה חוקים בעולם, אחרי רבים לעתות, כל מיני דינים. והדינים האלה הם נוגעים לא רק בעולם החרדי, הם נוגעים גם בעולם החילוני. כל עוד היה ראש ממשלה חזק, אף אחד לא צייץ. ברגע שהראש ממשלה נחלש, בלגן ותוהו ובוהו בכל הארץ. ככה זה בכל מדינה ומדינה. לפני שנסיים, יש איזה שאלות על מה שדיברנו. אני הבאתי לכם כאן דיסקים, ברוך השם, מאז ומעולם. אנחנו מחלקים עוד מימים שהיה קלטות טייפ וקלטות וידאו, 21 שנה. כל הדיסקים שחילקנו עד היום, הכל בחינם. אף פעם בחיים שלי לא מכרתי דיסק. אפילו לא אחד. כל מה שחייקנו עד היום, מעל מיליון דיסקים כבר עד היום, אם לא שניים או שלוש, כבר אני לא יודע לספור את זה אפילו. רק עכשיו חילקנו ביום אחד 100,000 בארץ, ביום אחד. וכל יום אנחנו שולחים קופסאות לכל העולם, לכל מדינות, קצוות תבל, אפילו לערב הסעודית. אפילו דיסקים שלי מתנגנים בצבא האמריקאי בערב הסעודית, שולחים להם שם אימיילים, אנשים שומעים את האפליקציות, שומעים דיסקים, אנשים שהיו חיילים פה נסעו לשם, חוזרים בתשובה יהודים שנמצאים בשירות בארצות ערב, הכל שלחנו להם עד היום בחינם, ומי שקנה מהאתר או מהארץ קונה את הדיסק בשקל, שקל שזה עלות ייצור, זה אפילו לא קווטר, כולם יודעים שבחנות דיסק עולה יותר מקווטר, אין עוררין. אני רוצה שתיקחו לא אחד, שניים. כל אחד מכם ייקח גם לתת לחברים, לשכנים, למשפחה, לבנים, בנות. תחלקו את זה כמה שיותר. המטרה של הדיסקים האלה היא לא למטרות, היא רק בשביל לקרב עוד יהודים. בשביל זה אנחנו עובדים, שזה אנחנו חיים. כמה אני עכשיו אדבר איתכם שבוע? כמה כבר תורה אני יכול להרביץ בשיעור או בחוג בית? אבל אם השיעור עולה על האינטרנט, ואחר כך אנחנו שמים אותו על דיסק, ומאות אלפים ישמעו את זה, אז לפחות משהו גדול יצא מאותו ערב. מה, כל החיים שלנו נעבוד עם 50 איש כל לילה? לאן נגיע? ברוך השם, השם נתן לנו את פעילי הטכנולוגיה, שאנחנו יכולים להגיע להרבה אנשים. אבל זה לא, אנחנו לא יכולים לעשות לבד, אנחנו צריכים שהם יהיו משתפי פעולה. פירוש, קחו לכם דיסקים, שם יש שם את הקופסה, יש בעברית, יש באנגלית, תחלקו. וזה גם יחזק אתכם. יש שם בדיסק מספר אחד, הרצאה על השבת. גם זה מצווה גדולה. מי שישמע את ההרצאה הזאת של השבת, ודאי לא יוכל יותר לחלל שבת. יש לי גם בדף, באינטרנט שלי, בדף שלי, זה נקרא divineinformation.com, שם יש בדף הראשי את כל הסרטים החזקים שעשינו במשך השנים.
תורה ומדע, האימות עם הכומר, חיים אחר המוות, תכלית החיים, שבת, הקדוש ברוך הוא מקור הטוב, הרבה דיסקים חשובים, הרבה סרטים חשובים. אחד מהם בעברית, חצי שעה סרט סך הכל. מעל 300 אלף איש בארץ ראו את זה, ואלפים התחילו לשמור שבת. למה? זה דיסק, זה סרט חזק, זה מרכז את הדברים הכי חזקים שנאמרו בדרשות. הכל בתוך חצי שעה, עם תמונות, עם וידאו, עם מוזיקה. פותח את הלב, אני מקבל כל הזמן אימיילים מאנשים, אחרי שראיתי את הסרט הזה על שבת, לא יכולתי להפסיק לבכות. איך עד היום חיללתי שבת? אם הייתי יודע את הדברים האלה, בחיים לא הייתי מעיז לחלל שבת. חבל שלא ידעתי. השם של הוובסייט, Divine Information, אני אעיית את זה לאלה גם שיראו את זה. כן, זה כתוב על הדיסקים א', גם מי שמכניס את השם שלי בגוגל, גם בעברית, גם באנגלית, ברוך השם אני יוצא ראשון, בגלל שיש לנו ווליום ענק, כמות אדירה של צופים, אז תמיד זה יוצא ראשון, ברוך השם. זה המזל, לא צריכים לחפש את זה בגוגל, זה תמיד יוצא ראשון. תכניס הרב יוסף מזרחי, אתה תראה כל הדף זה אני. תכניס באנגלית, אז כבר קל לך למצוא, אתה לא צריך לזכור. אבל האתר זה D-I-V-I-N-E, זה מילה אחת divine, ו-information, I-N-F-O-R-M-A-T-I-O-N, divine information בלי רווח, מילה אחת, נקודה C-O-M. אתה נכנס, מיד אתה רואה את כל ההרצאות, אתה לוחת הרצאות בעברית, הרצאות באנגלית, אפשר להזמין משם דיסקים, אפשר לתרום שם כסף גם לדיסקים, הכל שם ישירות הולך לזיכוי הרבים. ההרצאות אף פעם לא עולות כסף, נכון? אין כאן שום חיוב, הכל בחינם. כבר 5,000 מההרצאות ברוך השם נתתי, ואחת לא עלתה כסף. אף פעם, אין, באתר כתוב כל ההרצאות בחינם, להזמין את הרב בחינם. אני אומר לאנשים, את במקום שלם לי, תממנו דיסקים. בכסף הזה נחלק דיסקים. בעולם הזה אתה יכול לעשות כסף, אבל לפני שאתה תרגיש ותהנה ממנו, אתה כבר הולך. החוכמה היא להיות עשיר בעולם הבא, לא בעולם הזה. יש כאלה, יש להם כישרון, ידע, הם רוצים כסף בשביל לבוא לדבר. לא מוכנים לבוא בחינם. אני חושב לעניות דעתי שזה טעות גדולה. אם היה להם פרנסה, והם יכולים להסתדר בלי זה, זה טעות גדולה, חבל להפסיד את השכר הענק של זיכוי הרבים בשביל כמה מאות שקלים או מאות דולרים. זה טעות, אני יודעתי, אתה יכול לא להסכים איתי. מי שאין לו מה לאכול, אז אין ברירה, הוא צריך להכיל את הילדים שלו, הילדים שלו קודמים לציבור. אז אין ברירה, חייבים לשלם לו. אבל מי שיש לו מה לאכול, נגיד יש לו איזה עסק צדדי, או איזה השקעה, או אבא של אשתו, לא יודע מה. כדאי תמיד לעשות זיכוי הרבים בחינם. לא כדאי לקבל על זה כסף. מועל, שולחן ארוך, לא, לא, אסור לו לקחת כסף. מועל. אז אני אגיד לך על מה המועלים לוקחים כסף. על הברית עצמו אסור לקחת, אבל הם באים לבדוק את התינוק, נוסעים, עולה להם דלק, בדקו אותו כמה ימים לפני הברית, כדי לראות שהברית יכולה להיות בזמן. אז הם לוקחים, אבל אני אומר לך, מועלים צדיקים לא אומרים סכום. הם אומרים, תן מה שאתה רוצה. לא אומרים סכום. אני, אבא שלי סיפר לי שהמואל שמל אותי, קראו לו מורי יפת. הוא היה גר אז בתל אביב, אולי אז בשכונת התקווה היה הרבה דתיים צדיקים תימנים. אולי הוא היה בקרם התימנים, אני לא זוכר כבר. הוא לא הסכים לקחת פרוטה. היה ערב פסח, רבותיי, היה שריפת חמץ בזמן הברית שלי. אני הברית שלי הייתה בערב פסח, עוד כמה שעות ליל הסדר. והוא בא, אבא שלי אומר, לא היה מה להגיש, היה ערב פסח כבר היה, שרפו כבר את החמץ. אנשים בשריפת חמץ, לא היה מה להגיש, ברית משעממת. אבל הוא בא, מה שהתחננו לתת לו כסף, בשום פנים ואופן לא הסכים. ואני, שהבן של אחותי גם, הלכתי, נסעתי לארץ להיות שם סנדק, המוהל שבא, בשום פנים ואופן לא הסכים לקחת כסף. ובא, ובדק, ובא, יש גם כאלה. גם אלה שרוצים כסף. כשאני התחתנתי, הרב, שהוא רב מפורסם, שחיתן אותי בארץ, רב מפורסם מאוד באחד מוותיקי הרבנים בארץ והמפורסמים, הוא, שאלנו אותו כמה צריך לתת לו, הוא לא אמר סכום, נתנו לו מעטפה, הוא אפילו לא פתח, הכניס בכיס והלך. לא פתח לבדוק למה יש כאן קצת או הרבה. לקח והלך. בסדר, חצי נחמה, לפחות לא עושה לך תנאים. תראה, שאתה הולך לעורך דין,
על כל דקה הוא מחייב אותך. אתה אומר לו, תשמע, כבר שילמתי לך $100,000. תעשה את המכתב הזה בלי לקחת לי עוד $500. בשום פנים ואופן הוא לא מוכן. Sir, I'm very sorry. אתה רוצה לטלפן אליו, מחייב אותך לפי שניות. רק שאיזה רב עני, מסכן, רוצה קצת להכיל את הילדים שלו, קוראים אותו. לא, שיש כתוב. לא צריך להגזים, לא צריך להגזים. אנשים גם הגיע להם להתפרנס. יש כאלה שאומרים, תן לי כמה שאתה רוצה. אתה נותן לו, הוא פותח את הבקה, לא לזה התכוונתי. לא, זה בושה, זה ביזיון. זה ביזיון. אם מישהו נותן לך צדקה ואתה אומר לו בפנים, וזה מאיפה אתה יודע, אולי הוא עני, אולי הוא בחובות. בסדר, לא ניכנס לזה, זה נושאים שסתם. בכל אופן, רק אני רוצה שתיקחו דיסקים ותחלקו, וכל מי שלא היה פה היום, החוכמה היא שכל שיעור יביא עוד אנשים חדשים. ברוך השם, השם עוזר, כל חודש יש לי 30% אנשים חדשים באתר, שזה מדובר כאן על עשרות אלפי אנשים חדשים, שהם כל הזמן מגלים את האתר. זאת אומרת, כל חודש 30% זה דבר חסר תקדים. 30% לפעמים יורד ל-29, לפעמים 30.2, זה הממוצע, שזה אדיר. על כל 1,000 איש, 300 מהם חדשים, רק עכשיו נכנסו. עכשיו, אתה יודע איך הם מתחילים לשמוע כמה הרצאות? הם מתחילים, כל יום אנחנו מקבלים אימיילים של בעלי תשובה. זה קורה כאן משהו שהוא באמת חסר תקדים. וכל זה גם רואים שזה רצון השם מסיבה פשוטה מאוד. אני 21 שנה מדבר, לא התחלתי היום. מתי באמת התפרסמתי בחזק בארץ? רק בשנה וחצי, שנתיים האחרונות, שזה הגיע כמעט לכל בית. כבר לפני זה היה לי אתר עם הרצאות בעברית, ואני עשיתי את הסרט הראשון שנקרא אינפורמציה אלוקית. והוא הלך לכל כך הרבה עשרות אלפים בארץ, ועדיין לא התפרסמתי. זה לא הביא לי מהארץ מאות אלפי צפיות, אבל פתאום הקדוש ברוך הוא החליט, ופתאום שלח לי צוות, איך, מומחים, זה עושה סרטים, זה ככה, זה מומחה ביוטיוב, זה מומחה בפייסבוק, זה קיבל על עצמו את חלוקת הדיסקים עם אשתו, זה נהיה עוזר אישי שלי, מסיע אותי בכל הארץ, דואג, כל דבר שאני רק כותב לו מיד הוא הולך עושה, הכל מטופל, אימפריה בנינו בניסי ניסים. אם הייתי צריך לראיין 1,000 איש, תאמינו לי, באין צדק אני אומר לכם, רואים את עשיית הדשמיה של השם, אם הייתי צריך לראיין 1,000 איש כדי למצוא את ה-13-14 עובדים שיש לי בארץ, 1,000 איש לא הייתי מוצא. עושה רעיונות, לא הייתי מוצא כאלה אנשים. הקדוש ברוך הוא בחר את הנבחרת של הצדיקים, הם מוסרים נפש, הם עובדים 24 שעות ביממה, אמצע לילה, אני הרי עובד איתם שעות של אמריקה. אין מעיה, 1 בלילה, 2 בלילה, הוא ער, הוא עובד. 2 בלילה הוא עובד. כל דבר, הוא בודק, שואל, מה לעשות, איך לעשות. האנשים האלה הם בעצם האנשים אחרי המהפכה. אתה יכול להיות הדברן הכי גדול בהיסטוריה, אם אין לך צוות שיודע לשווק אותך ולדחוף אותך למקומות הנכונים, מה אתה שווה? אז רואים שבסיעת הדשמה, הקדוש ברוך הוא עזר, אני אתן לכם דוגמה. יש לי הרבה אנשים בעולם שהתגיירו. גיור אמיתי, גיור אמיתי, לא מקבלים אותם בארץ. לא מקבלים אותם. בא לך איזה רפורמי, מקבלים אותו. בא לך אחד עם גיור אורתודוקסי, לא מקבלים אותו. אי אפשר להבין, אין בזה הבנה. אז אני ראיתי עכשיו, קיבלתי היום אימייל מאחת ממולדוביה. אני אפילו לא יודע איפה זה, זה משהו ברוסיה, מולדוביה. לא, איפה זה בדיוק? גבול רומניה. מולדוביה, שומעים? אומרת, יש כאן איזה גיורת צדיקה, מבשלת לבית הכנסת, מטפלת פה בכולם, אי אפשר להאמין איזה צדיקה, חולמת לעלות לארץ הקודש. היא הגיעה לארץ, לא הכניסו אותה, שמו אותה במאסר, זרקו אותה מארץ. לא עובר שעה, פונה אליי איזה בן אדם שהוא חזק בתוך הממשלה, אני מקשיב לך יום ולילה, אני העוזר של השר כך וכך, וכך וכך, אני אומר לו, תשמע, יש איזה גיורת שמה, זה השם שלה, זה הפרטים שלה, זרקו אותה מהארץ בבושת פנים. אין שום בעיה, תשלח את הפרטים, אנחנו מטפל בזה, נביא אותה בכבוד של מלך. אתה רואה את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא כל דקה ודקה. לא עובר שעה, מיד הקדוש ברוך הוא מביא לך את התרופה. יש עכשיו בישראל איזה רב שמגייר, אני לא יודעת את השם שלו, שמגייר יהודים מאוד... מהר, כאילו לא נותן את כל הקשיים שהחרדים... אני אסביר לכם, בגיור צריכים להבין, לגייר בן אדם שהוא לא ישמור את כל המצוות והוא לא מוכן, אי אפשר, זה נגד ההלכה. רק יש גוי שלומד ב6 חודשים, יש גוי שלומד ב3 שנים.
לא כל הגויים שווים. יש אחד מאוד רציני, לומד יום ולילה, כל, כמו זה שהיה פה בשיעור הקודם. ראיתם את הספני שהיה פה? יותר, הוא כבר יותר חרדי מהרבה חרדים כבר. מדבר באמונה, ומוכן. אין שום, אתה רואה שהבן אדם הזה כבר מוכן. אתה יכול לגייר אותו מהר, הוא כבר שומר מצוות, הולך עם כיפה, ציצית. בן אדם כבר הוא בתוך עם ישראל. איזה סיבה יש לענות אותו? זה נכון שגיור שלו, basically הוא מתגייר, זאת אומרת, זה רק בגלל שיש בו, שיש, שהיה לו, יש לו, כן, כן, כתוב שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה, הקדוש ברוך הוא נתן תורה בהר סיני, הוא הציע לכל העמים, לכל העמים את התורה, והם עשו הצבעה. היה להם מלך, היה להם מנהיג, עשו הצבעה, ונגיד, הרוב הצביע נגד. מה יש שם? מה, אנחנו לא רוצים עכשיו תורה, מה זה? הרוב הצביע נגד, אבל היה מיעוט שהצביע בעד. אבל המיעוט, בגלל הרוב, נאלץ לא לקבל את התורה. אז כתוב בזוהר, שהקדוש ברוך הוא לוקח את הגויים האלה שרצו להתגייר, שרצו להיכנס לעם ישראל, הוא מגלגל אותם בגוף חדש בדורות הבאים, בכל מיני מקומות בעולם, והם זוכים להתגייר. מי שרצה להתגייר והיה אנוס, מזכים אותו בחיים הבאים שלו להתגייר. אז ממילא רואים שמי שזכה להתגייר והוא שומר מצוות, יודעים שהוא היה אחד מאותם גויים. רק מה, יש בעיה בגיורים. יש הרבה גיירים שהם גיירים מזויפים, לצערנו הרב. מה פירוש? הוא התאהב באיזה יהודייה, או התאהבה באיזה יהודי, ועכשיו מכורח האהבה, התאהבה שלהם, היא מוכנה להתגייר בשבילו, או הוא מוכן להתגייר בשבילה. זה בדרך כלל נגמר רע מאוד, כי הלכה אהבה, הלך הגיור. א', ברוב המקרים הם לא שומרים את המצוות. כבר מההתחלה אתה רואה שהגיור היה בלוף. היא לא נתלבשת צנוע, והיא לא ממש שומרת שבת ולא כלום, זה סתם בלוף, הקדוש ברוך הוא לא נתן שום נשמה יהודית. בזמן הגיור הכל היה בלוף, ואם יהיה להם ילדים, גם הילדים גויים. זה רואים לצערנו הרב באלפים. אבל יש פעמים שבאמת הגיור היה אמיתי. אפילו שזה גיור מפוקפק, זאת אומרת שהגיור התחיל בגלל יחסי אנוש, לא בגלל הקדוש ברוך הוא. אם הוא היה מוסלמי, הייתה מתאסלמת. אבל היא באה להתגייר בגלל שהכירה את איציק בשוודיה. ואיציק הביא אותה משוודיה, ואמרו לה בבית דין, את רוצה לשמור מצוות? והיא אמרה כן. ובאמת היא קיבלה על עצמה את כל המצוות. אחרי חודשיים שלוש, איציק בעת בה. הכיר את מירי. בעת בה. אם היא נשארת יהודייה וממשיכה לשמור מצוות ומחפשת מישהו דתי להתחתן איתו, אז אתה רואה שלכתחילה הכל היה אמת, כי עכשיו אין לה יותר את האיציק הזה. ואם היא נהיית גויה, זה לא אומר, אם היא חוזרת להיות עכשיו מחללת ואוכלת מה שבא לה וכו', זה לא אומר שהיא הפסיקה להיות יהודייה. היא נקראת יהודייה חילונית. ואוי לה מיום הדין לטיפשה הזאת. שהיא הייתה גויה, יכלה לחלל שבת, לאכול מה שהיא רוצה. באה, התגיירה בשביל איציק, קיבלה על עצמה את כל המצוות. הקדוש ברוך הוא באמת הכניס לה בזמן הגיור נשמה יהודית. אחרי חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, היא בעתה ביהדות, חזרה לעם שלה, לשוודיה, לא יודע מה, והתחילה לעשות עבירות וכו'. שביום שהיא מתה, דנים אותה כיהודיה לכל דבר. ואין יותר טיפשים מהגויים האלה. אין. לכן, לא ממהרים לגייר את הגויים. נותנים להם איזה שנה, שנתיים של ניסיונות, לך, תבוא, כדי לראות אם הם התייאשו מהר או לא. אם רואים שאחרי כמה חודשים הם מוותרים, יודעים שאלה לא היו מחזיקים מעמד. אבל אם רואים שהם אומרים, אני מוכן למות ולא להישאר גוי, אומרים לו, תהיה גוי צדיק. לא, בשום פנים ואופן לא. מתחננים. אתה צריך לראות איזה אימילים אני מקבל. מתחננים, אני אתן הכל, אני מתגרש, אני עוזב לאשתי את הבית, הילדים, אני בא לניו יורק, תכניס אותי לישיבה שלך, כל מה שתגיד אני עושה, רק תעזור לי להתגייר. יש איזו אחת עודית בת 70, 5 שנים היא בוכה לי בדמעות, מתחננת לבוא להתגייר. אין לה כסף לכרטיס. כל החודש היא עובדת כמו עבד, בעוד הוא מקבלת 50 או 100 דולר. אין להם כסף לכרטיס אפילו. כרטיס מעודו לפה זה 1,500-2,000 דולר. היא צריכה לעבוד 20 שנה בשביל לחסוך כסף לכרטיס. ואתה צריך לראות איזה מכתבים קורא לב עם שולחת. אל תיתן לי למות גויה, אני מתחננת אליך. אתה שומע?
אבל אני אומר לה, זה לא מספיק, גם אם נארגן לך כסף לכרטיס, עדיין צריך לארגן לך כסף לגיור, הבית דין פה מחייב כסף, זה ניו יורק, פה הכל יקר, ובארץ לא התייחסו לך בכלל, ואת כבר סקנה גם ככה, איפה תחי, אין לך שום קרובים, שום כלום, איפה תגורי בניו יורק? שכר דירה פה זה אלפי דולרים בחודש, מה? אתה בואי עם 20 דולר בכיס, אין מציאות. מה יקרה עם הסקנה הזאת? ביום שהיא תיפטר מהעולם, כשבחו ייקח את הנשמה שלה ויגלגל אותה בגוף של איזה גויה שכן תוכל להתגייר, ואז שהיא תגיע לגיל בגרות, יראו לה את היהדות, היא תראה איזה ספר, איזה סרט, ואז ילך לחלק, הכל מידה כנגד מידה, הבנת? איך זה עובד? זה המציאות. גם בקרב היהודים יש הרבה שהם גויים. לא כל מי שאתה חושב שהוא יהודי הוא באמת יהודי. יש כאלה שהסבתא שלהם הייתה גויה, מרוסיה, אתה לא יכול לדעת. היא באה לארץ לפני 30 שנה, היו לה כבר ילדים, ונולדו עכשיו נכדים, והנכד הוא כבר ישראלי לכל דבר, או ישראלית, ובעצם היא גויה. יכול להיות שבבית ספר דתי אפילו. לא תמיד יודעים את כל השושלת. אי אפשר לדעת. לכן אנחנו, מה אני אומר לכם? אני אומר, בעולם החילוני, עוד דור שניים, אף חילוני לא יוכל לחתן את הילדים שלו, כי הוא לא ידע עם מי הם מתחתנים. כל מי שיבוא להתחתן איתם, הוא ספק גוי. בגלל שהחילונים לצערנו הרב מתבוללים בין 50-80% בכל העולם, מתחתנים עם גויים בתוך הארץ גם. כמה דורות, ואתה כבר לא יכול לדעת מי יהודי ומי לא גוי. אני עשיתי סמינר בטבריה לפני כמה חודשים בארץ, בחור חמד, חמד מתוק מדבש, צדיק, ציצית, כיפה, גידל זקן, בא עם האבא שלו לסמינר. מה זה צדיק כבר? לא מת תורה, כל היום מקשיב להרצאות. אנחנו יושבים בשולחן, התחלנו לדבר על כל מיני עניינים, פתאום אמרתי משהו על איזה מישהו שהוא לא יהודי, והם קיבלו שוק, אמרתי, אמא שלו הייתה גויה, היא עברה גיור רפורמי, גיור רפורמי זה כלום, זה סתם, זה כוסת רוח למת. אז פתאום האבא אומר לי, גם אשתי ככה, היא באה מרוסיה, וגם היא לא שמרה מצוות, וזה מה, אתה רוצה להגיד שהגיור זה לא היה אמיתי? אמרתי לו, איפה התגיירה? פה ושם, לא שמרה שום מצוות, כלום. אמרתי לו, ודאי, אשתך גויה, מה השאלה? פתאום התברר שהצדיק הזה גוי. יושבים, אוכלים בסמינר ארוחת בוקר. כדרך אגב, פתאום הוא הבין שהוא גוי, אחותו גויה, יש לה שלושה ילדים, הם כולם גויים, תראו איזה חורבן. הבנתם כאן צריך להיזהר בגיורים? מה עושים מצב כזה? עכשיו צריך לגייר את כולם. עכשיו, הוא כבר שומר מצוות, שלחתי אותו לגיור, אין בעיה. אחותו לא שומרת שבת עדיין, איך נשלח אותה לגיור? הגיור לא יתפוס. בינתיים יש לה שלושה ילדים, בארץ כולם חושבים שהם ישראלים לכל דבר. יום אחד הנכד של אחד מאיתנו ירצה להתחתן עם הבת שלה, הבת שלה, של הגויה הזאת, הילדים, הנכדים שלך כולם יהיו גויים. מי פוחד מחמאס ומחיזבאללה ומאיראן? יש בעיה הרבה יותר קשה פה. כל העתיד של עם ישראל עומד פה על המוזניים. ובסוף הם אומרים לרבנים, למה אתם מחמירים בגיורים? טיפש, אם לא נחמיר בגיורים, הנכד שלך יתחתן עם זרע עמלק. אתה תגיע לשמיים, יגידו לך, תראה, אתה נכד של הגאון מווילנה, אתה נכד של הארי הקדוש, אתה נכד של רבי שמעון בר יוחאי, בוא תראה, הילד שלך יתחתן עם נכדה של היטלר, עם נכדה של אמן. איך תהרוג את עצמך בשמיים? אפילו אם אתה חילוני. עם כל הצרות האחרות שיהיה לך, עם כל העבירות, שיראו לך שעכשיו הנכדים שלך נהפכו לנכדים מזרע עמלק. שלא לדבר על כאלה שמשלמים. אז מה הדבר שצריך לעשות שלא יהיו כל כך הרבה חילונים? הדבר שצריך לעשות זה צריך לממן הרבה הרצאות ודיסקים וכל הזמן לחלק בכל מקום בחינם. עד שכולם לאט לאט יחזרו בתשובה. זה מה שאנחנו עושים, רק אין לנו מספיק כסף. עכשיו אנחנו רוצים לחלק מיליון דיסקים. צריך מאות אלפי שקלים בשביל זה, זה לא צחוק. אז עושים לאט לאט, אנשים קצת תורמים פה ושם, זה לא מתקדמים עם זה. גם את המאה אלף שאספנו, הנשמה יצא לנו. עם העשירים, לא מדבר עכשיו על העמך, העמך מה הם יכולים לתת? 100, 200, 500 שקלים, נו. אבל יש מיליארדרים בעם ישראל, מאות מיליוני דולרים, מיליארדים של דולרים, ולא מוכנים לתת אגורה בשביל להציל נשמות. אגורה לא מוכנים לתת. עוד הוא מתגאה, אומר, אני לקירוב לא נותן. אבל תראה,
הלובביץ' והם כל כך הרבה כספים נרמס אליהם. נכון, אבל יש משהו שאתה צריך להבין. שיטת לובביץ' היא לקרב יהודים על ידי אהבה ועל ידי שבתונים ועל ידי שמביאים אותם לשולחן חגים ומכשירים להם את המטבחים, אבל לובביץ' לא מלמדים מוסר, אסור להם ללמד מוסר. הם טוענים שרק צריכים לדבר חיובי. הם לא מדברים בשיטה שלי או של כמה דרשנים טובים שיש בארץ שמדברים דברים שאנשים מזדעזעים וחוזרים בתשובה. הם לא אומרים את זה. למשל, אף פעם לא תשמע רב של לובביץ' אומר מחלל שבת הרי הוא כגוי. אם אחד יגיד את זה, הוא כבר לא יכול להיות יותר בחבד אחרי זה. הוא לא מסוג, אסור להם להגיד את הדברים האלה. הם חצי מהתורה לא אומרים. הם לא אומרים ונכרתה הנפש עם ישראל. הם לא אומרים את המילה רשע. הם אפילו לא אומרים את המילה חילוני. כאילו שיש להם אולי תורה אחרת, אני לא יודע מאיפה הם מביאים את זה. הם לא אומרים את המילה רשע. אין, אני פעם דיברתי במקום שהרב שם היה חבד, 150 ישראלים חילונים, שאני הגעתי לשם, הם היו אוכלים, מפצחים גרעינים, אוכלים חומוס, רעש עצום היה במקום, זה היה במסעדה ארוכה כזאת, בפילדלפיה. היה להם רב בן 70, חבדניק, 12 שנה הרב של הקהילה. אמרו לי, אתה באת לדבר עבור אחד שנפטר להזכרה, הרב החבדניק הכיר אותו אישית, הוא ידבר כמה מילים עליו, ואתה תיתן את הדרשה. הוא התחיל לדבר 5-10 דקות, לא מתייחסים אליו בכלל. אנשים מהקהילה שמדברים, אוכלים, צוחקים. אמרתי לעצמי, אני נסעתי 3 שעות באוטו, ועכשיו אני באתי עד לפה והתייחסו אליי ככה. איך אני אתחיל שהם ישתקו? מיד התחלתי את הדרשה, אמרתי, יש לי שאלה לשאול אתכם. זה מוסרד, זה אצלי באתר, אתה יכול לראות את הדרשה הזאת. אמרתי להם, רבותיי, יש לי שאלה אליכם. לפי התורה, מי יש לו עונש יותר גדול, מחלל שבת או רוצח? מיד נהיה שקט. כולם מסתכלים עליי, מה, מי זה המשוגע הזה עכשיו שואל כזו שאלה? אמרתי, אם אני אוכיח לכם שבתורה העונש של מחלל שבת יותר גרוע מהעונש של רוצח, אתם תשתקו לשעה וחצי ותקשיבו? נהיה דממה. דיברתי כמו מכונת יריעה שעה וחצי, שעתיים, טה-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 טה. אחד לא זז. ככה, הם עומדים עמומים, ראיתי אנשים יורד להם דמעות. כולם עמומים, דממה לא היה שם, דממה. פתאום הוא קם, אחרי כמעט שעתיים, פתאום הוא קם, הרב, צועק. למה אתה קורא להם חילונים? אין כזה דבר חילונים. כל יהודי זה יהודי, הוא צועק. אמרתי לו, לא נכון. מה זה חילוני? הם קוראים לעצמם חילונים. זה לא מילת גנאי. זה לא הדתיים המציאו להם את השם. הם אומרים, אני חילוני. חילוני מלשון חול. שבת בשבילי זה יום רגיל. יום חול, עובדים, מטיילים, חוף הים. שזה לא יום קודש בשבילי. מה אתה רוצה? לא נכון. כל אחד מהם צדיק. אמרתי לו, לא נכון, בתורה כתוב, יש צדיקים, יש רשעים, למה אתה מסלף? אז קם איזה אחד, אתה יכול לראות את כל מה שאמרתי לך, זה מופיע אצלי באתר, קם איזה אחד מאנשי המקום, אומר לו, כבוד הרב, למה אתה מפריע לו? אתה לא רואה שעה וחצי, הוא דיבר, אף אחד לא, כולם מקשיבים, עושים אנשים מתעוררים וזה, מפריע לי שהוא קורא לכם חילונים. אז הוא אמר לו, אותו אחד, מילה במילה, אני אומר לך מה היה שם, אומר לו, כבוד הרב, כמה שנים אתה ערב פה? 12 שנה. כמה אנשים מהקהילה החזרת בתשובה? הוא אומר לו. אז עונה לו הרב, אותך? אומר לו, נכון, החזרת אותי, ואותו, ואותו, וזהו. 12 שנה אנחנו לומדים איתך יום יום, באים, שבת, בית כנסת, דרשות, 3 אנשים ב-12 שנה, זה עושה את זה כל דקה, כל שעה הוא מחזיר, למה אתה מפריע לו? הוא קם והלך. זה בדיוק מה שהיה. קיבלת תשובה לשאלה. השיטה היא לא מתאימה. זה טוב לקרב, להביא אותם שיוכלו, והכל 100%. אבל היום אנשים לא מבינים, אתה לא אומר להם מה המחיר שהם ישלמו, לא עובד. לא עובד. הבנת? גם אם הם אנשים טובים, גם אם יש להם לב זהב, גם אם הם משתדלים מאוד, הכל טוב ויפה. השיטה לא מועילה. לא מועיל, אני מחב ניסיון של 21 שנה, לא מועיל. מה כן מועיל? לאהבה ולהירה את השם. אני יש לי אחד, שזה... עכשיו הם קוראים לזה, אז עכשיו יש כאלה שסולדים לזה, אבל הם קוראים לזה שיטת ההפחדה. קודם כל המילה הפחדה היא לא מילת גנאי. בתורה יש הרבה דברים שמפחידים. זה א', כשאתה הולך לרופא, הוא מפחיד אותך עם כל מיני, צריך ניתוח, צריך MRI, צריך בדיקה כזאת. בצבא יש פחד.
בכביש יש פחד, עם השכנים יש פחד, עם הילדים יש פחד, עם האישה והבעל יש פחד. כל רגע בחיים מונע על ידי פחד. הערבים כל פינה, דוקרים, רוצחים וכו'. פחד הוא חוקי בכל דבר. רק שזה מגיע ליהדות ולתורה, פתאום פחד נהיה מילת גנאי. אז אני תרשה לי לחדש לך, אין דבר יותר טוב וחשוב מפחד. אם יש לך ילד והוא פחדן, סימן שהוא חכם. אם הוא לא מוכן לקפוץ מההר לתוך המים, בגלל שהוא פוחד אולי יש איזה סלע מתחת למים, והראש שלי ייפתח ואני אהיה משותק, והמטומטם השני קופץ, אז זה שהוא ניצל פעם, פעמיים, שלוש, פעם הרביעית הוא נהיה משותק. והבן שלך פיקח, שהבן שלך מציעים לו איזה מחט להכניס בבריד, אם הוא פחדן וחכם, הוא בחיים לא יסכים. אם הוא מטומטם, הוא יסכים. הבנת? פחד זה מראה שאתה חכם. שני דברים מעידים על חוכמה. פחד ובושה. אם אתה רואה אדם חושב מה יגידו עליי, איך אני ארוס את השם שלי, את הרפיטיישן שלי וכו', זה סימן שזה אדם חכם. אדם וחווה, איך שהם אכלו מעץ הדעת, הדבר הראשון מאיך שנכנסה בהם דעת, הם התבוששו, התביישו שהם מרומים. לפני זה הם היו בעלי חיים, מסתובבים ערומים, לא הזיז להם. איך שאכלו מעץ הדעת, כתוב הרי מה כתוב? דעת קנית מה חסרת, דעת חסרת מה קנית, אין בך דעת אתה לא שווה גרוש, יש בך דעת אתה מלך, אפילו אין לך כסף, לא התחתנת, אין לך ילדים, אתה גר בפארק, אבל יש לך דעת אתה מלך, אין בך דעת לא משנה, אתה דונלד טראמפ, מיליארדר, אין לך כלום, אין בך דעת, אין לך כלום. אדם וחווה איך שאכלו, מה קרה? מיד נכנסה בהם בושה. ושלמה המלך כתב שהוא החכם שבאדם, אשרי אדם מפחד תמיד. מי שמתלונן על הפחד, הוא שוטה, שוטה בטט. מה אתה מתלונן? אתה גם אומר לרופא, למה אתה מפחיד אותי ואתה אומר שצריך בדיקה? למה אתה שולח אותי לסנוגרם? למה אתה שולח אותי למיפוי לב? למה אתה אומר לי שסיגריות יהרגו אותי? למה אתה אומר לי שאם אני לא ישלם מיסים אני אלך לבית סוהר? למה ולמה ולמה אתה אומר לי שאם אני לא יירה קודם המחבל יהרוג אותי? כל זה זה פחד. אז בתורה כתוב דברים שהם מפחידים. אז מה, אנחנו נסלף את התורה בגלל שלא נוח לשמוע את האמת? זו האמת, ואין לאף אדם בשר ודם רשות לסלף את האמת. בין בו מזרחי, ספרדי, חסיד, חבדניק, ברסלב, מרפורמי, קונסרבטיבי, מה שאתה רוצה. יש לפעמים מצווה לשנות מהאמת. למשל, אם בעל ואישה רבים ביניהם, והאישה באה לרב בחתונה לפקוט לו על הצרות שלה, והבעל ראה. אז הוא בא שואל, מה אשתי אמרה עליי? אז מה הוא יגיד? שהיא אמרה שאתה קמצן ומטורף? מה הוא יגיד לו? אז עוד יותר הוא יהרוג אותה. אז הוא אומר לו, היא אמרה שהיא רוצה שאני אעזור לכם לעשות שלום בית, שבסך הכל אתה בן אדם טוב, ומתי אפשר להיפגש, אולי נגיע לעמק השווה. זה אומנם הוא שיקר, אבל זה למטרת שלום. אם עכשיו אדם, לא עלינו, יש לו את המחלה, קיבל סרטן, והרופא יודע שאם הוא יגיד לו שיש לו את זה, הוא יתייאש וימות. הוא ימות, הוא לא ירצה לחיות יותר. אז הוא לא, המערכת החיסונית שלו גם תיפגע, כל החוזק שלו ייפגע. הוא יהיה מדוכא, עצבות יורגת את הבן אדם. אז מותר לו להגיד לך, אל תדאג, יש לך איזו אינפקציה רצינית, תוך שבועיים שלוש אתה תרגיש יותר טוב. כדי לתת לו את הטיפולים, שיהיה לו כוח להתמודד עם האינפקציה, הבנת? זה, אלה שקרים חיוביים. אם בן אדם רוצה להרוג אותך, שואל אותך, אתה יהודי, מכוון עליך אקדח, איזה מחבל. אז מה תגיד לו, כן, שירה בך? אז אתה יכול לעשות לו עם הראש לא. אז לא עשית בזה עבירה. נכון שזה מצווה למות על קידוש השם. אם תגיד לו, כן, אני יהודי, שמע ישראל, והרוג אותך, מצוין. הלכת אקספרס לגן עדן. אבל אם אתה מפחד, נגיד שאתה איזה רב גדול, אתה מלמד אלפים תורה, אז מה, סתם תמות? אז תעשה לו, לא. אז מה קרה? הוא ילך, תמשיך ללמד עוד 30 שנה תורה, הבנת? יש מצבים שמותר לשנות מהאמת, אבל לא להפוך את השקר לדרך חיים. יש אנשים יושנים טוב כל יום בלילה, ממציאים עלילות כל יום, ממציאים צ'יזבטים. הרי הוא יודע שהוא משקר. איך הוא לא יכול, איך הוא לא מתבייש בכלל? איך הוא חי עם עצמו ביודעין שעכשיו הוא דיבר משהו מול מצלמה או משהו ואמר שקרים, וזה לא מזיז לו בכלל. שום דבר, ואנשים אומרים, למה אתה משקר? זה לא אמת, זה לא נכון, זה לא היה ככה. אין שום בעיה. הוא התרגל לשקר. גם אם יש לו זקן יפה. הבנת?
מציאות, בן אדם שלא רוצה לעבוד על עצמו, לא יעבוד על עצמו, לא יתקדם לשום מקום. בן אדם שעובד על עצמו יום ולילה, שומר על העיניים, שומר על הפה, שומר על האוזניים, שומר על ההתנהגות שלו, מתפלל בכובד ראש, כל הדברים האלה, אז ממילא יש לו סיכוי להיות צדיק. בן אדם שכל דבר אצלו חפיף, חפיף. יש לנו לפעמים, אנחנו הישראלים, במנטליות שלנו, יהיה בסדר. נגיע לגשר, נחצה אותו. א', לא נכון, הרבה לא חצו את הגשר. הרבה גם לא הגיעו אל הגשר. ויש גם אם אחד הגיע וחצה את הגשר, מי אמר לך מה המחיר? אולי הוא שילם על זה מחיר כבד מאוד. החוכמה היא חזור יום אחד קודם. אני אסיים בסיפור ובזה מסיים. יש איזה אחד, חצה את הכביש, הוא יצא מבית הכנסת, חצה את הכביש, פגעה בו מכונית. איך אמר פה יהודי לפני שעתיים? התפלל עבור הגיס שלו שעכשיו פגע בו מכונית לפני שעה, הדוד שלו. עשינו לו תהילים. אדם יכול לדעת מה יקרה איתו, בא לחצות את הכביש, פתאום באה איזה מכונית פוגעת בו. אז אמר, אז אחרי שבוע היהודי ההוא איכשהו הוציא אותו מהבית חולים, גבס וכו', הוא בא לבית הכנסת, עשה סעודת הודיה. הביא קצת אוכל וזה, והודה להשם. אני רוצה להודות להשם, הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. ברור, הודה להשם כי גמל עליי. טוב, מברך גם ברכת הגומל, היה מאושפז שבוע. וכולם אומרים, משריך, מזל טוב, טוב שניצלת וכו'. למחרת, בא איזה אחד לבית הכנסת, גם כן עושה סעודה. אומרים לו, מה עכשיו אתה עושה סעודה? גם לך פגע אותו? אומר, לא, אני 20 שנה חוצה את הכביש הזה יום יום, וברוך השם, אף פעם לא פגע בי אוטו. אז מתי אני יודה להשם? אחרי שיפגע בי אוטו והוא יציל אותי? אני מודה להשם שכבר 20 שנה עוזר לי לא להיפגע. חכם עיניו בראשו, הוא מקדים תרופה למכה. יש הרבה צרות שיש לנו בחיים, אם היינו עושים פעם אחת בחיים תפילה מעומק הלב שזה לא יקרה לנו, לא היינו צריכים 20 שנה לפקוד בתחנונים להשם שיציל אותנו מהצרה. פעם אחת היינו מתפללים לפני שזה קרה, זה לא היה קורה. עכשיו שנגזרה הגזרה וזה התפרסם כבר בכל העולם, קשה להינצל. כי צריך נס גלוי. אבל אם היינו עושים קודם, היינו מצילים. תודה רבה על הסבלנות, שנשארתם עד מאוחר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.